חן בן חמו, פסגת המומחים, פרק סופר מיוחד אחרי תקופה ארוכה שבעצם לא תפעלנו את הפודקאסט עקב התקופה המצערת של המלחמה, אז זה הזמן לאחל לכל החטופים והחיילים לחזור הביתה בשלום, ואנחנו בפרק סופר מיוחד שהולך להתעסק בגיוס נכסים בבלעדיות ושיטת פסגה, שזה הדובדבן שבקצפת, שעליו נרחיב בהמשך, ואנחנו עם אורח סופר מיוחד, יוסי אסף אלול, מנכ"ל רשת הנדלן פסגות נכסים, איש נדלן שעבר הרבה מאוד בתוך המקצוע, ואנחנו הולכים לעסוק בפרק הזה באחד התחומים הכי מאתגרים שיש למתווכים, וזה בעצם גיוס נכסים בבלעדיות, שכאן בעצם צריך להפעיל את היוזמה. שלום שלום חן. מה שלומך יוסקה? מצוין, מצוין. תודה שהזמנת אותי. פרק מאוד מהותי וחשוב, שאני חושב שהוא נוגע לכל סוכן נדלן שבאמת רוצה להבין את המהות של גיוס נכסים בבלעדיות. אמת, לחלוטין, לחלוטין. גיוס נכס בבלעדיות זה, אתה יודע, זה אחד הדברים היותר מורכבים למתווכים. לב ליבו של הענף, לפחות בתפיסתי, ואין טוב ממך להסביר ולפרט, אז אני פה בכובע של המראיין היום. איזה כיף. כן, חד משמעית. אז בוא נתחיל לצלול לזה, כמו שאומרים. יאללה, קדימה, בוא נעשה את זה. אז כן, תגיד לי, בסופו של יום, בוא תגדיר לי מה זה בעצם גיוס נכס בבלעדיות. אז גיוס נכס בבלעדיות זה טופס התחייבות של המתווך כלפי המוכר. בעצם המתווך מתחייב למוכר לביצוע פעולות שיווק על הנכס. על פי חוק, הבלעדיות עצמה היא קצובה למשך 6 חודשים בלבד. אם אנחנו רוצים לקחת עוד יום יותר, אנחנו לא יכולים, אבל במקרה והבלעדיות עברה לאחר כ6 חודשים, נוכל להמשיך ולשווק את הנכס לעוד 6 חודשים נוספים. לכן חשוב לדעת שמגייסים נכס בבלעדיות, אנחנו בעצם מתחייבים למוכר באופן יסודי ומקצועי לבצע פעולות שיווק על הנכס כדי להביא את הקונה המתאים ולחבר את העסקה. עכשיו, בשביל שהבלעדיות גם תיכנס לתוקף, יוסי, צריך לבצע 2 פעולות שיווק ויותר על מנת שעל פי חוק המתווך יהיה זכאי לקבל 1.5%, 2%, אחוז, תלוי מה הוא לוקח. אנחנו בפסגות נכסים עובדים לפי 2% פלוס מע"מ, שזה העמלה הגבוהה ביותר, מה שנהוג בשוק, אבל גם מייצרים את הערך הגבוה ביותר למוכר. והמתווך צריך להגדיר בדיוק בתוך טופס הבלעדיות את פרטי המוכר, את הפרטים האישיים שלו, את הרישיון שלו, את נתוני הנכס, את הפינוי, את המחיר, את השיווק, בעצם מה הוא הולך לעשות, ולהסביר לאורך התהליך מהפגישה של הפרזנטציה ועד לחתימה, וכל מה שהולך לקרות בשישה חודשים קדימה הוא מחויב למוכר לתוצאה, וגם המוכר משלם לו על בסיס תוצאה בלבד. קודם כל מדהים, הגדרת את זה אני חושב בצורה מזוקקת ומדויקת ביותר. מה שאני יכול להגיד לך, שאין ספק שגיוס נכסים בבלעדיות זה אחד האתגרים הכי משמעותיים שכל סוכן נדלן חווה אותו, אוקיי? בינינו, כל סוכן שבטח נקלט למשרד כזה או אחר חווה את התהליך הזה של איך אני מגייס נכס בלעדיות. ובעצם פה אני רוצה לשאול שאלה מאוד מהותית. הרי גיוס נכס בבלעדיות בעצם זה אחד האתגרים הכי משמעותיים, אוקיי? ורוב הבעלי נכסים מגלים אנטגוניזם מאוד משמעותי במפגש הזה שבין מוכר לבין הסוכן שמטלפן אליהם בקצה. אז בוא תגיד לי באמת, למה כל כך הרבה מוכרים משדרים את התדר הזה של אנטגוניזם כלפי הנושא הזה של גיוס נכסים בבלעדיות? תראה יוסי, אנחנו תמיד נתקלים בזה. אנחנו פתאום נכנסים ליד 2, חלק מעבודת המתווך זה לפתוח את עמוד יד 2, בעצם בתחילת היום שלו, ולהוציא שיחות יזומות למוכרים. ותמיד אנחנו נראה שבמודעות מסוימות, פתאום אתה רואה דירת 4 חדרים ומרפסת בשכונה X, לא למתווכים. נכון. לא להתקשר. פתאום אתה נכנס לעוד מודעה, ואז אתה רואה שלצורך העניין, אומרים לך שלא ניתן לדבר על המחיר, זה מחיר סגירה. או שרק במידה ויש לך לקוחות, תתקשר. זה כבר אתה מגלה לאחר ההתקשרות אל מול המוכר עצמו. אז מה שקורה בעצם, מוכרי נכסים תופסים את המתווכים כאנשים שבאים לקחת מהם כסף. כסוג של מקצוע שבעצם המוכר רואה אותך כמישהו שמפריע לו להתקדם בתוך התהליך. ולכן הוא מפתח אי אמון, והאמון הזה בעצם יוצר אנטיגוניזם, כי הוא אומר לעצמו, רגע, אם אני צריך לשלם 2% פלוס מע"מ למתווך, ואני רוצה 1,200,000, אז פתאום אני כבר לא רוצה 1,200,000, אני צריך לתמחר את עצמי ב-1,250,000, 1,260,000, כדי שבסופו של יום, 1,200,000 שאני הגדרתי בתור מוכר, בין אם זה נכון או לא נכון, יישאר אצלי בכיס.
אז אחד מהדברים שהכי מפריעים, אני חושב, למוכרים עצמם, זה העובדה שמתווך לוקח עשרות אלפי שקלים בעסקה, אבל הם לא מבינים את הערך האמיתי שהוא מקצה להם. האמון של המוכר במתווך זה בגלל התפיסה. יש לנו תפיסה ומיינדסט של קהל ישראלי שבעצם מאמין שמקצוע התיווך הוא מיותר. הם לא מוכנים להתחייב למתווכים מתוך מקום שהם חושבים שהבלעדיות, ההסכם התקשרות, השיווק, יסגור אותם, יקשור אותם לאותו מתווך, ואולי אותו מתווך לא משתף פעולה עם מתווכים אחרים. נכון. ואולי אותו מתווך לא ממקסם מספיק את פעולות השיווק על הנכס. אז יש פה תפיסה שאני בתור מוכר בעצם מאבד את השליטה על הבית שלי, ואני בעצם אומר לעצמי, רגע, אני נותן את הבית הזה למתווך, שיכול מאוד להיות שהוא לא ישווק אותי, לא יפרסם אותי, לא ישתף פעולה עם גורמים שיכולים לקדם לי את המחירה, ואין לי בעצם שליטה בתהליך, אז זה מייצר אצלי פחד, והפחד הזה מייצר את הדחף לא להתקדם עם המתווך, וסוג של סוגר כבר בפני המתווך את האופציות, ואז כבר אנשים מתוך האי ודאות הזאת מעדיפים לרשום במודעה לא למתווכים, לא להתקשר, אני לא מעוניין, אני רוצה לנסות עצמי לבד, ואחרי שהם כבר מסמסו את עצמם בשוק היטב ושרפו את הנכס, אז פתאום הם מחפשים את המתווך שיציל אותם, אתה יודע איך זה. נכון, קודם כל אתה צודק ב-100%, וזה בעצם, אני חושב, הטריגר הראשוני שמייצר את החוסר ודאות והחוסר ביטחון של המוכר הפוטנציאלי בסוכן שיוצר איתו קשר, בטח בקשר הראשוני, ושם הסוכנים, במיוחד הסוכנים הצעירים, הם חווים בעצמם את החוסר ביטחון מזה שמקבלים את הברקס מבעל הנכס, ואז הם לא יודעים איך להתמודד עם זה. אז זה מה שמוביל אותי בעצם לשאלה הבאה, איך אנחנו בסוף בונים סוג של ביטחון, סוג של ודאות, לפחות ראשונית אל מול בעלי הנכסים? אני חושב שזה מתחיל ממקום מאוד ספציפי, יוסי. זה מתחיל קודם כל מהנקודה שאני צריך להמחיש למוכר כבר בהתחלה מה הערך שלי כאיש מקצוע. מעבר לניסיון, מעבר למוניטין, מעבר לשם, מעבר למותג, מעבר לתוצאות שלי, הוא כרגע רואה אדם חדש למולו. הוא צריך להבין האם כדאי לו להתקדם איתי בתוך התהליך. אז אחד הטריגרים הכי חשובים שמתווכים לא נותנים להם מספיק משקל, זה רושם ראשוני. אין שני לרושם ראשוני, ורושם ראשוני אינו מתה. אנחנו צריכים להיות אנשים מעניינים, יצירתיים, סוחפים, קריזמטיים, אנשים אנרגטיים, אנשים קונים מאנשים שנותנים אנרגיה, מאנשים שהם אופטימיים, לא פסימיים. זה מייצר אצלנו חוויה, יוסי, בתוך התהליך שאני מגיע למוכר, אני מתעניין במוכר, אני מתעניין בחיים האישיים שלו. אני מתחיל לייצר מכנים משותפים. אם זה מעולם ה-NLP, הקטע של הרפור, הרפור לדבר בשפת המוח של האחר, להיות בתדר שהבן אדם השני נמצא בו, אני בעצם רוצה להבין למה הוא מתנהג כמו שהוא מתנהג, האם הוא משלב ידיים או לא משלב ידיים, איך הוא מדבר, בקצב מהיר או בקצב נמוך, האם הוא בן אדם שהוא יותר סגור, האם הוא בן אדם שהוא יותר פתוח, ולכן חשוב לי להתעניין בו קודם כל, לא לדבר על ביזנס, לייצר כמה שיותר הזדהות, מכנה משותף ורגישות ועניין כלפי המוכר, כדי שיבין שאני קודם כל שם אותו במרכז ולא את הנכס, אני לא מחפש את הכסף, אני לא מחפש את העמלה. אני רוצה ליצור מצב שאני מנהל בעצם מחירה שאני שואל והוא עונה. אני לא רוצה לבוא ולהמיס עומס אינפורמציה על המוכר. אני רוצה לייצר טרנספורמציה. אני רוצה כמה שיותר להעביר מידע שמבוסס עם רגש ביחד. אני לא רוצה לייצר אינפורמציה שיושבת לו על הקודקוד, על העונה השכלית של המוח, ובעצם גורמת לו ללכת אחורה. אני רוצה לשאול שאלות מתוך עניין, מתוך סקרנות, שאלות שהן גם רלוונטיות לתהליך עצמו, כדי להבין ללב ליבו של המוכר מה הוא צריך, איך אני הולך לפתור לו את אותם בעיות. אני רוצה להבין בדיוק מה הציפיות שלו מהתהליך ולאן הוא רוצה להגיע. אז תגיד לי, כן, בסופו של דבר, אתה אמרת פה דברים שהם מאוד נכונים, אבל יש פה גם עניין שבסוף אני חושב שזה גם עניין של ניסיון, אוקיי? מתבר שהוא בא ניסיון, הוא באמת יודע להעמיק לתוך הסוגיות האלה שהצגת, אבל בוא נתחיל מהסוף להתחלה. סוכן עכשיו מקבל את המשימה הראשונית שלו, בוא נעשה פתיחת דלת, בעולמנו זאת ההגדרה של השיחה הראשונה אל מול מוכר שפרסם את הדירה שלו ביד 2 או באחד האפיקים, אחד הלוחות, לא חסר מה. אז בתוך הפתיחת דלת בסוף אנחנו צריכים להגיע לכמה שיותר מידעים כדי להבין מה המניעים של אותו מוכר, או אפילו לא לגלוש למקומות האלה. בסוף יש מטרה מסוימת לשיחה, הרי היא בנויה משלבים מסוימים. חד משמעית. אני חושב שאחד מהדברים שאנחנו כאנשי מקצוע, כמתווכים, יוסי, נמנעים מהם,
זה מכמות השיחות הלא נעימות שאנחנו מוציאים באופן יזום החוצה במהלך היום. גם בחיים לדעתי. לפעמים זה המרחק בינך לבין העסקה הבאה, ולפעמים זה המרחק בינך לבין פריצת הדרך הבאה. כמות השיחות הלא נעימות שאתה תוציא ביום, זה בעצם משחרר אותך למקומות שאתה לא יכול לדעת לאן אתה נכנס. ולכן פתיחת דלת זה אחד הדברים הכי חשובים. קודם כל, לבנות לעצמי לוז. אני רוצה לבנות לעצמי לוז של פגישות, ואתה יודע איך אנחנו עובדים אצלנו במשרדים. אנחנו מייצרים לפחות בין 3-5 פגישות פרזנטציה ביום, כדי שברמה הסטטיסטית אנחנו גם נוכל להגיד, אוקיי, מקסמנו את היום, הוצאנו את המקסימום, ואנחנו יודעים גם 1-5 להגיד, אוקיי, במידה ופגשנו מוכרים לא בשלים, תמיד יהיה את האחד הזה שבאותו יום הוא כן יהיה בשל לסגירה, הוא כן יהיה בשל להתקדמות, וככה מייצרים מחזוריות ופותחים מערכות יחסים עם בעלי נכסים כדי לייצר כמה שיותר פרזנטציות וכמה שיותר גיוסים. ופתיחת דלת זה השלב הראשוני ליצירת הקשר בין המתווך לבין הלקוח, כדי לתאם את פגישת ההתרשמות הפיזית בנכס, וזה חלק אינטגרלי וחשוב, שברגע שאנחנו גם קובעים את הפגישה, ניקח גם את המרווחים הנכונים. שעה ורבע, שעה וחצי מכל פגישה, שעתיים לכל פגישה, בשביל שבאמת נוכל כמה שיותר לרכז לתוך הפגישה, את השאלות הרלוונטיות ואת התוכן הרלוונטי, כדי לגעת בכל מוכר ומוכר, וגם לכבד את הפגישה ולהגיע בזמן עם הרושם הראשוני הנכון. ויש תסריט שיחה שאנחנו אצלנו בחברה נכון. עושים אותו נכון. ויש לו כמה נוסחים, אז אפשר לתת איזושהי דוגמית, מה אתה אומר יוסי? כן, בוא ניתן איזה דוגמית, ניתן גם דוגמית על שיחה כמובן שהיא מתנהלת בין דינמיקה שהיא נכונה, אוקיי? כי יש גם הרבה אנשים שינתקו את הטלפון בפעם הראשונה, אבל אולי בפעם השלישית, כמו שאנחנו מחנכים את הסוכנים שלנו, כבר שם ייפתח להם הצ'קרה, ויהיה הרבה יותר קל לנהל את זה. חד משמעית. אז בוא ננהל שיחה שאמורה, אתה יודע, בוא ניתן איזה דוגמית קטנה. בוא ניתן דוגמית, נעשה סימולציה בינינו. מעולה. אז אוקיי, אני מתקשר אליך, יוסי. שלום לך, יוסי. מדבר קודם כל חן בן חמו מפסגות נכסים. מה שלומך? מצוין, חן. כן, במה אני יכול לעזור לך? אני מתקשר אליך בעקבות פרסום הנכס שלך ביד 2. האם הנכס עדיין אקטואלי? כן, האמת שהוא עדיין רלוונטי, אבל אני לא מעוניין בשום שירותי תיווך, ולא מעניין אותי, בטח לא בלעדיות. יוסי, אני רואה שמדובר כאן ב4 חדרים כ-120 מטר, עם מרפסת נוספת של כ-18 מטר? נכון. בשכונת רבין? נכון, זה הנתונים. אוקיי, מצוין. תגיד לי, יוסי, שאלה לי לך, אני רואה שהבית עצמו, הוא גם נראה לי קצת משופץ, הוא עבר השבחה לאחרונה? כן, האמת ששיפצנו אותו לפני שנה וחצי. מדהים. אינסטלציה, עריכים, קרמיקות, שידרנו טיפה את המטבח. לא התכוונו למכור בכלל, אבל זה משהו שאשתי הציפה בזמן האחרון, ואתה יודע, האישה היא בסוף המחליטה הגדולה שם למעלה. הבנתי, אז מי מקבל את ההחלטות בבית? אני שר הכלכלה והיא שרת הרווחה, ככה אנחנו מגדירים את זה אצלנו. ובכל זאת, מי מקבל את ההחלטות? אני חושב שזה די הדדי בין שנינו. 50-50, אבל אתה יודע, ניתן לה את 10% למעלה. אוקיי, מצוין. אז קודם כל, יוסי, אני פונה אליך, כפי שהבנת, כבר לגבי הנכס עצמו, כי יש לי לקוחות שמחפשים בעצם מחוץ לעיר דגם זה ודומה, לקוחות רציניים לאחר מחירה. עכשיו, אני חושב שהנכס שלך ממש יכול להתאים להם. אני אשמח להתרשם מהנכס. יש לי האמת לוז טיפה צפוף היום, אבל אני חושב שאני פנוי בין השעה 5-6, מה נוח לך? קודם כל תגיד לי, אתה מגיע עם הלקוחות או שאתה בא ראשית להתרשם בעצמך? יוסי, אני אגיד לך, אני מבחינתי קודם כל חייב לכבד אותך בתוך התהליך, בתוך הפגישה עצמה. אני חושב שזה לא מקצועי להראות נכס ללקוחות, אין טוב ממראה עיניים, תסכים איתי. קודם כל אני מסכים איתך. ואני חושב שלא מקצועי להראות ללקוחות נכס, לפני שאני מכיר את הנכס ואת היתרונות שלו, וגם אותך בתור בעל הנכס. אוקיי, אני מסכים. אז יכול להיות שמחר בין 5-6 אני אהיה פנוי, אבל בוא תראה, תדבר. גם הלקוחות שלי הם מחוץ לעיר. כפי שאמרתי, מהדרום, אתה גר בצפון, אני רוצה באמת ליצור מצב שהוא יהיה גם יעיל עבורך, כי הזמן שלך יקר, הזמן שלי יקר, אנחנו רוצים בסוף תכלס להתקדם למחירה. אז אתה רוצה לתאם איתי מראש? אני רוצה כבר לתאם איתך מעכשיו, כי אנחנו תמיד רוצים לקדם את הדברים ולסגור אותם מראש. אני מעדיף לא להגיד לך גם באותו רגע, כדי שאני גם יוכל להביא את הלקוחות לאחר ההתרשמות עצמה. אז תגיד לי, מחר בין 5-6, מה נוח לך? 5.5 מבחינתי זה בסדר. 5.5, תן לי שנייה לבדוק ביומן. אוקיי, בסדר גמור. בוא נקבע את הפגישה לשעה 5.5. יאללה, קבענו. מעולה. מעולה. אז אוקיי, ככה אנחנו בעצם מבצעים בצורה די פשוטה וכלילה, שיחה של כמה דקות, פתיחת דלת. שיכול מאוד להיות שאנחנו גם ניתקל בהתנגדויות מזריות במהלך הדרך.
בעל הנכס אולי ידרוש מאיתנו להביא את הלקוחות, לא להביא את הלקוחות. חברים, בסוף אנחנו צריכים כמה שיותר למזר את ההתנגדות ולהתעקש ולתת לו הבנה ורלוונטיות שאנחנו מומחים באזור ההתמחות שלו, ולתת לו הבנה שיש לנו מאגר לקוחות שיכול להתאים לבית, אבל בשביל שאנחנו נוכל להוביל את אותם לקוחות, אנחנו קודם כל צריכים לראות את הבית. אז מה שאתה אומר כן, בסופו של דבר שהמהות של השיחה הזאת זה להגיע, להתרשם מהנכס, והכי חשוב, להכיר את בעל הנכס, שזה לדעתי האקט הכי משמעותי בכל התהליך הזה. בדיוק. ואם אנחנו כבר מדברים על להכיר את בעל הנכס, אז אחרי שקבענו כבר בעצם את הפגישה עם בעל הנכס, יש לנו את השלב שאנחנו כבר מגיעים להכיר את בעל הנכס בתוך הנכס עצמו, להתרשם מהבית באופן פיזי ביחד עם בעל הנכס, להבין את חוויית המגורים, את היתרונות. אז בוא נדבר לפחות מבחינתי, אני חושב שכל בעל נכס אנחנו פוגשים אותו במדד בשלות אחר, נכון. וכל טיפוס הוא גם טיפוס אחר. נכון, אז קודם כל מן הסתם באנו, התרשמנו, יש הרבה סוגי נכסים, אני חושב שזה הפשט בלהבין את הנתונים של הנכס, אוקיי? זה לא משהו שהוא השובר שוויון האמיתי, אבל פה בעצם אני רוצה לצלול איתך לכל מה שקשור, איך אני בעצם מאפיין את, את האנשים עצמם, אוקיי? איך אני יודע מה המניעים המחירתיים שלהם, באיזה שלבים הם נמצאים, מה השלבים הרלוונטיים מבחינתי, כדי באמת להבין איך אני מתקדם מפה, בתוך התהליך של חלק מגיוס נכס בבלעדיות. חד משמעית. אני חושב, יוסי, שלכל מוכר יש מדד בשלות ונקודה אחרת שהוא נמצא בעל ציר הזמן. בסוף למתווך יש ציר זמן של 6 חודשים כדי למכור את הנכס. אבל המתווך, שמן הסתם, מה שהוא רוצה לעשות זה למקסם לעצמו את העמלות, למכור כמה שיותר ולהרוויח כמה שיותר, למוכר גם יש אינטרס. המוכר, האינטרס שלו הוא למכור. בסוף אנחנו צריכים קונה מרצון ומוכר מרצון כדי לחבר עסקה. אבל כאן אנחנו הולכים להביא את הסחורה, הולכים להביא את המוצר. והמוצר זה מה שהלקוח בסוף בקצה צריך. אז אני שואל אותך מבחינתי שאלה, אמנם אתה מראיין אותי, אבל אני אשאל אותך. כאילו, יש כל מיני מצבים לדעתי שאתה פוגש מוכר. באיזה שלב נמצא המוכר בהליך המחירה טרם הגיוס? כלומר, לפני שאני מחתים אותו על תופס הבלעדיות והוא הבין שהוא רוצה לצאת איתי לדרך ולתת גז בתהליך, יש כל מיני סוגים. אתה יכול לתת לי איזושהי דוגמה למוכר שפגשת, ויכול מאוד להיות שהוא נמצא באיזשהו שלב רלוונטי מהשלבים שאנחנו חווים אצלנו בחברה? האמת שכן. אני זוכר שבתחילת דרכי שעשיתי המון פרזנטציות בשטח, ודרך זה בעצם אתה משתפשף בעולם התיבור בצורה הכי טובה שאפשר. היה הרבה מוכרים שניגשתי אליהם, וזיהיתי אצלם שהם היו בחוסר בשלות, לא מתוך מקום שהם לא רוצים למכור, מתוך הבנה שהם לא יודעים איך לנהל את התהליך, אוקיי? שלצורך העניין היה לי זוג אנשים מקסים, שרצה באמת להתקדם ולשפר את חוויית המגורים שלו לבית יותר גדול, אולי עם איזה חצר ככה שתהיה מפנקת, אבל הטריגר שלהם היה שהם, איך הם בכלל מתחילים את התהליך הזה של גם של המחירה וגם של הרכישה, אוקיי? הם מאוד מאוד רצו לקנות, אבל בסופו של יום הם היו תלויים במחירה שלהם. כלומר, מדובר על מחירה וקנייה במקביל. מחירה וקנייה במקביל. שזה עסקת שרשרת. עסקת שרשרת, שבוא נגיד ש... אז רגע, שנייה. אז כמה מתווך יכול להרוויח בעסקה מסוג כזה, בעסקת שרשרת? כשהוא בעצם גם מוכר, גם מקדם מחירה וקנייה במקביל. קודם כל במחירה, השאיפה שלנו תמיד זה להביא גם את המוכר וגם את הקונה. אז אנחנו מדברים פה על דוץ, גם במחירה וגם בקנייה, וגם בקנייה, שאנחנו עושים לו גם את הקנייה וגם במחירה, אולי עם נכס אחר שמיוצג על ידינו בבלעדיות, או שלנו, של אחד הסוכנים, זה לא משנה, אבל הפוטנציאל פה הוא אדיר, לעשות בעצם עסקה שהיא מרובעת. בוא נגיד, בכל עסקה אתה יכול לפחות מבחינת כל צד לקחת 2% פלוס מע"מ. חד משמעית, זה 4% פלוס 4% זה 8%. אתה יכול לייצר במידה ועשית שני עסקאות דוץ, זה דרך אגב חברים, דוץ דדי, אוקיי? למי שלא הבין, לא יודע, זה שפת המתווכים, כמו שאנחנו אומרים, מ-מ-מ-מ, מעלית, ממד, מחסן וחנייה. נכון. שזה גם שפת מתווכים, לכל מי שרוצה להיכנס לענף, להבין איך כל הסיפור הזה עובד, ולפעמים הוא מרגיש שהמתווך קצת מדבר בקודים שאתם לא מבינים. זה לוקח אותי בעצם לשאלה הבאה, כי מה שאמרת כאן הוא מאוד מעניין מבחינתי, שאפשר לעשות בעצם גם מחירה וגם קנייה במקביל או הפוך, לקדם קנייה, ואז המחירה של אותו מוכר מתקדמת באופן מהיר, באופן יחסי, בגלל שהוא כבר בעצם מצא את הנכס הבא שלו. נכון. אז פה בעצם אנחנו צריכים לייצר את הוודאות הזאת עבור המוכר שלנו, אוקיי? אז אני חושב שמה שחשוב
זה בסוף לדעת איך אתה מנגיש את הדברים ואיך אתה נותן לו את הביטחון בתוך התהליך, שהוא יכול לסמוך עליך גם בתהליך המחירה וגם בתהליך הקנייה, אוקיי? עכשיו אני אקפיץ עליך את השאלה חזרה כפינג פונג לתוך המשל הזה של איך אתה היית מנגיש את זה. עכשיו אני נגיד, אני עכשיו מוכר, אוקיי? הגעת אליי לפגישה, אני אומר לך, תקשיב, אני מאוד רוצה למכור, אבל אני מאוד בחששות, יש לי חוסר ביטחון, בלי שאני מוכר, אני לא יכול לקנות, יש לי כבר אולי איזה נכס על הכוונת, בוא ספר לי איך העסק הזה הולך לעבוד מפה. חד משמעית. אז כמו שאמרנו, לכל מוכר יש את השלב שהוא נמצא בו בתוך הליך המחירה, קודם כל שלו עצמו. לפני בכלל הנושא של תיווך, קנייה, מחירה. אם אנחנו מגיעים לנכס, אנחנו צריכים להבין באיזה שלב נמצא המוכר. מבחינתנו בחברה, אנחנו עשינו סוג של שפה ותרבות ארגונית די סגורה כאן, שבה אנחנו לימדנו את המתווכים שעובדים אצלנו, שיש שישה שלבים. שלב ההתלבטות, שלב ההחלטה, שלב האפיפון, חזרה למציאות, הנחיתה הקשה וסחיפת הנכס. שפה אתה בעצם מייצר ניתוח בינך לבין עצמך, באיזה שלב אני נמצא. חד משמעית. אם אמרנו שהציר המחירה של המתווך הוא 6 חודשים, אז אם אני פוגש מוכר בתחילת הדרך, יכול מאוד להיות שאותו מוכר, רק עולה בו המחשבה למכור, כלומר הוא לא מבוסס, הוא נמצא בעצם בשלב ההתלבטות, הוא עוד לא שלם עם עצמו, הוא לא מבוסס, הוא מתלבט, יכול מאוד להיות שהוא לא יודע מה הוא הולך לרכוש, יש עדיין אישוז עם הנושא של המימון, איך לגייס את המימון הנכון, הוא לא יודע איך להעריך את השווי של הנכס, כלומר, הוא לא יודע מה זה מדלן, הוא לא יודע מה זה רשות המיסים, הוא מסתמך נטו על הצעות שמועלות ביד 2, ויש מאות כאלה, נכון, כל כך הרבה שמיים. דפים ביד 2, ואנשים משווים את עצמם לשכנים, לא וחושבים שהדשא של השכן ירוק יותר זה יוסי. זה הדבר הראשון אני חושב שהם עושים, כל בעל נכס חושב שהוא עכשיו המציא את הגלגל, ובוא נעשה סימולציה לביני לבין עצמי, ועכשיו אני אבין מה המספרים שאני דורש. ואתה רואה גם שברחובות שחוצים, תמיד יש ערים כאלה שפתאום יש לך רחוב שחוצה את העיר, מקצה לקצה. כלומר, מתחיל בשכונה מסוימת, ונגמר בכלל בשכונה אחרת, ואתה פוגש איזה פלוני אלמוני ברחוב, מה פתאום? הוא מחר בשדרות נשיאי ישראל, שכן שלי, הוא מחר ב-1.5, אבל יכול מאוד להיות שהדירה שלו בכלל שווה 1.3, אבל בגלל שהשכן שלו מחר ב-1.5, הוא גם רוצה את אותו מספר, בגלל שהם גרים באותו רחוב. חשוב להבין שהלוקיישן יוסי יש לו משקל מאוד מאוד גדול, ובשלב ההתלבטות, המוכר בנקודה הזאת עדיין לא יודע, הוא נמצא בסימני שאלה, לא בסימני קריאה. כלומר, אני צריך בתור מתווך, לבדוק את הביסוס של המוכר לקידום הליך המחירה. במידה ולא, הדבר הכי נכון מבחינתי כמתווך זה לא לגייס אותו. למה? כי אני הולך לבזבז את הזמן שלי, ואני כמתווך לא רוצה לבזבז את הזמן שלי, אני רוצה לעבוד עם אנשים רלוונטיים, אז מה שאני אעשה, במקום לגנוז אותו מהמערכת, אני אעשה את הפעולה הבאה, הפשוטה מאוד, פולו-אפ. פולו-אפ זה מעקב, אני מכניס את המוכר למעקב, אני רואה שהוא נמצא בשלב ההתלבטות, ואז אני מקבל אותו בשלב מאוחר יותר, כשהוא בשל יותר למכור, אני יודע לחזור אליו בחזרה, ולקדם לו את המחירה. זה מבחינת שלב ההתלבטות, שזה השלב בדרך כלל הראשוני, שהמוכר רק יצא לשוק, ממש בנקודות של החודש, חודש וחצי, שבוע, שבועיים, זה שלב ההתלבטות. יפה, אז פה בעצם הבנו מה זה שלב ההתלבטות מבחינת המאפיין של המוכרים מבחינת הסטטוס שנמצאים בו, ואנחנו בעצם יודעים איך לייצר את הפולו-אפ בשלב יותר מתקדם, אוקיי. בוא נעבור לאנשים שטיפה יותר מבוססים. אז יש את השלב הבא, שזה שלב ההחלטה. מוכר שנמצא בשלב ההחלטה, קודם כל שהוא יצא לשוק, הוא מבחינתו כבר החליט, הוא רוצה למכור. אז המוכר כבר החליט להכניס את הנכס ליד 2, עכשיו הוא כבר מפרסם ביד 2, והוא בטוח שיש סיר למחסה, כלומר הוא הולך למכור את הנכס תוך זמן קצר, טיק טק לגמור עם העניין הזה, הוא הופך להיות המתווך של עצמו. מה שקורה בנקודה הזאת בשלב ההחלטה, המוכר מסונבר מכל מיני פניות שהוא מקבל על הנכס. עכשיו, גם אני וגם אתה יודעים ש-98% מהפניות על נכסים מגיעים ממתווכים ולא מלקוחות. נכון, וזה מייצר לו את האשליה שיש ביקוש גבוה לנכס שהוא עתיד למכור. חד משמעית, כי בעצם הוא מקבל הרבה מאוד טלפונים מגורמים שמעוניינים למכור, אבל לא בהכרח מלקוחות פרטיים שמעוניינים לקנות. והוא חושב שעל ידי זה יש ביקוש לנכס, יש עניין לנכס, הנכס הוא אטרקטיבי בשוק, מה שלא בדיוק נכון. כי רוב המתווכים, 98% מהשיחות שבעצם מגיעות לנכס, זה מתווכים בעצמם. 2% שנשארו זה לקוחות שלא בהכרח לקוחות רלוונטיים, אלא אנשים שהם סקרנים, שכנים שגרים ליד, ולא בהכרח אנשים שיסגרו ויקעו בברזל בעודו חם.
ואז בדרך כלל בנקודה הזאת, כשאני כבר רוצה לגייס את אותו מוכר שנמצא בשלב ההחלטה, אמנם הוא רלוונטי לגיוס, אבל הוא טוען בנקודה הזאת שהוא רוצה להרגיש את השוק, הוא לא רוצה מתווך, הוא לא רוצה להיות קשור לבלעדיות, הוא לא רוצה לסגור את עצמו, ולכן מנקודת המוצא שלו הוא יעדיף למכור לבד. אז זה בעצם השלב ההחלטה, שפה אנחנו כבר מזהים את הפוטנציאל כן לגייס את בעלי הנכס, אבל צריך עדיין להפשיל אותם לתוך המקום הזה, כי הם עכשיו, כמו שהגדרת, טיפה חיים בעננה, או חיים בסרט, אתה יכול להגיד את זה. שבדיוק חיים בסרט. יש ביקוש מטורף לנכס שלהם, והם בדיוק. בטוחים בעצמם שהם ימכרו מחר לבד. חד משמעית, ולכן חשוב מאוד שבשלב ההחלטה אני רוצה להבין באיזה תג מחיר המוכר חשב לצאת קדימה למחירה. אם המוכר חשב לצאת עם תג מחיר שמנותק מהשוק לחלוטין, הרי הוא בשלב ההחלטה, אם הוא החליט למכור, זה אומר שהוא רוצה למכור, הוא רלוונטי. אם המחיר שלו גם רלוונטי, שווה לי לגייס אותו. אם המחיר שלו מנותק והוא לא רלוונטי, כלומר הוא רלוונטי מבחינת זה שהוא החליט, אבל המחיר מנותק, אולי באמת שווה לי לתת לו להרגיש את השוק, להכניס אותו לפולו-אפ כמו בשלב ההתלבטות ולחזור אליו בנקודה מאוחרת יותר. ומכאן השלבים, לפחות השלב הראשון והשני מבחינתי, זה מרבית הפגישות שאנחנו לא יוצאים עם גיוס בתור מתווכים. נכון. אבל אנחנו נדבר על השאר, ויש את השלב הבא. שלב האפיפון. שלב האפיפון, אנחנו מכירים את שלב האפיפון, אנחנו גם הגדרנו את זה. נכון. בשלב האפיפון, כשמו כנו, המוכר פה בנקודה הזאת, יוסי, אף על עצמו. אמרנו מקודם שיש הרבה מאוד מוכרים שהם חיים בסרט, פשוט מאוד. אבל בשלב האפיפון המוכר אף על עצמו מבחינת זה שהוא מרגיש שיש ביקוש ויש תנועת קונים ואנשים מגיעים. הוא חיים את הדינמיקה של השוק. כן, ומבקרים. אבל מה אין בתכלס? יוסי, אין בתכלס הצעות מחיר קונקרטיות לסגירה. אין התקדמות ממשית. אין יכולת לממש את המחירה עצמה. אתה מקבל רק מחמאות מהאנשים שבאים ונכנסים, הם מתרשמים, הם אומרים שהם יחזרו אליך, אבל אז באמת הם לא יוצרים איתך קשר באמת. וזה מוביל אותך למצב שאתה אומר, רגע, מה לא בסדר? מה לא בסדר שאני בעצם כמוכר לא מצליח להתקדם למחירה? בנקודה הזאת מבחינת, ברגע שהמתווך מזהה שהמוכר נמצא בשלב האפיפון, מה אתה חושב לדעתך הוא יעשה? בשלב האפיפון, קודם כל אני חושב שהוא ינסה להנחית את המוכר לקרקע, אוקיי? לטובת קידום המחירה. חשוב מאוד. בסוף חשוב שזה יפגוש את המספרים. בלי שזה פוגש את המספרים, אין פה רציונל לגייס את הנכס. חד משמעית. אבל זה כבר עבודה של מתווך שמזהה את זה, ולא טועק. אני חושב שיש גם הרבה מתווכים שטועים באיך הם מאפיינים את הלקוח, באיזה שלב הוא נמצא. לפעמים שלב ההחלטה, אל מול שלב האפיפון, הם מאוד מתעתעים לדעתי. צריך לדעת באמת לאפיין את זה, כי אנחנו רוצים דווקא להתמקד בשלב הבא לדעתי, שדיברנו על רגליים על הקרקע. השלב הבא זה בעצם אומר איך אני מחזיר את המוכר למצב שהוא נמצא על הקרקע, חזרה למציאות, השלב הרביעי בציר. רגע, כן, לפני שאתה נוגע בשלב הרביעי, חשוב לציין שבעצם דרך הפרזנטציה שאתה מייצר אל מול הלקוחות, אל מול בעלי הנכסים שנמצאים בשלב האפיפון, אתה יכול להביא אותם לשלב הבא, שהשלב הבא הוא חזרה למציאות. נכון. דרך תהליך שעשית איתם. חד משמעית. בגלל זה אני תמיד אומר שבתוך ציר הזמן אנחנו מבשלים את המוכרים כדי להבין ולאפיין באיזה נקודה אני מקבל אותם. אז כרגע עברנו על השלב הראשון שזה שלב ההתלבטות, אחרי זה דיברנו על שלב ההחלטה, אחרי זה דיברנו על שלב האפיפון, ועכשיו חזרה למציאות. חזרה למציאות זה כבר מוכר שהוא יותר בשל בשוק. הוא נמצא כבר לפחות חודשיים, שלוש בתוך השוק, הוא מפוצץ במידע, באינפורמציה, הוא יודע כבר איך השוק עובד, איך המתווכים עובדים, הוא חווה כבר את כל השיחות שבדרך, הרבה שיחות גוזלות זמן ושיחות שבאות ממקום סקרני ולא בדיוק ממקום מדויק ורלוונטי, והוא מבין שלמכור לבד יוסי זה סופר מאתגר. בנקודה הזאת כבר הוא מתחיל, הוא נע על חבל דק והוא מתחיל להבין שאולי הוא צריך עזרה. קודם כל. שם הוא כבר מתחיל לזהות את הצורך. לפני שבן אדם בכלל חושב על, אתה יודע, לפנות לאיש מקצוע. הוא מבין, הוא נפגש עם הצורך שלו, כמו שאתה אומר, והוא מבין שהוא צריך איש מקצוע, שילווה אותו באמת, מומחה, אחד שיכול לקדם מחירה, אחד שמחר נכסים בשכונה שלו, אחד שיודע איך להזיז את הדברים קדימה, בשביל שבסוף הוא יוכל תכלס למכור. תראה, מה שאמרת פה הוא נכון ומדויק, כי אני חושב שברגע כבר שבן אדם מתחיל לחשוב על האיש מקצוע שהוא רוצה שהוא יוביל אותו,
אז כל הפולו-אפ שביצעת, הפרזנטציה המרשימה שעשית, אתה כגורם מקצוע, אולי שהרשמת אותו, זה מה שנחקק בזיכרונו, ושמה הוא עושה את הצ'קליסט הזה, אל מי הוא רוצה שיעבוד איתו, ואת מי הוא מנקה מהמדף, אוקיי? כמו שאתה יודע, לא חסר אנשים שהם בהגדרתנו די חפרים בתוך המקצוע, ושמה אקסטרה, זה מה שיכול להיות השובר שוויון האמיתי, כדי להביא אותו לכדי החלטה. חד משמעית, ואני חושב שאחרי החזרה למציאות, אצלנו בחברה יש את השלב החמישי, שזה שלב הנחיתה הקשה. בנקודה הזאת אנחנו מאוד אוהבים לקבל את המוכר. אין מה לעשות, מתווך חי מזה. נחיתה הקשה, הוא כבר פוגש מוכר עייף, מתוסכל, הוא לא הצליח למכור הרבה מאוד זמן, הוא עייף מהתהליך, מה שכן, המוכר צריך לשקם מחדש את המחירה, כי הוא מקבל נכס שנמצא הרבה מאוד זמן בשוק. כמה חודשים. הוא כבר מוצר ישן בעיני לקוחות. מוצר פחות אטרקטיבי. המוכר אומנם עייף, אבל צריך לעורר את התהליך מחדש. צריך לעשות ריפרש. צריך לרענן את תהליך המחירה. וכאן המתווך בשלב של הנחיתה הקשה שהמוכר נמצא בה, הוא צריך להיות באינטראקציה מאוד מהירה, מאוד חדה, כי יש לו פה מוכר מבושל. ובתכלס, מוכר מבושל, זה גיוס קל. זה גיוס שאתה מבין שזה נטו להקות בברזל בעודו חם ולקדם את המחירה, אבל חשוב להבין שגם אם אנחנו אומרים שמדובר בגיוס קל, זה לא כי אנחנו רוצים להתאבד על הנכס ולקחת אותו בכל מחיר. אנחנו בתור מתווכים צריכים לקחת נכסים טובים, נכסים איכותיים שמסתכלים בגובה עיניים על השוק כדי למכור אותם. כי אם לא מכרנו אותם, שרפנו את השם שלנו ושרפנו את הזמן עם מוכר שיכול מאוד להיות שבזבז לנו את הזמן. אז אני רוצה גם מוכר מבושל, עם מניע מחירתי, שמעוניין למכור, אוקיי? וגם מוכר שמסתכל בגובה עיניים מבחינת התמחור על השוק. אז מה שאתה אומר לי בעצם, שגם אם זיהיתי שהמוכר שלי נמצא בשלב הנחיתה הקשה, הוא מבושל, הוא מבוסס, מבחינתי אני מריח דם, אף עליו כמו שאומרים, אבל הוא עדיין מנותק במספרים, לא בהכרח אני אגייס אותו. אם אני לא מצליח ליישר איתו קו, כי זה לא נכון לי ולא חכם לי. בדיוק, בדיוק לחלוטין. והשלב השישי שלנו, יוסי, זה השלב הבא. שים לב, שים לב, שריפת הנכס. ושריפת הנכס, אתה כבר לא מקבל מוכר מתוסכל. אצלנו בחברה זה מוכרים, זה כבר מוכר מיואש. מוכר עצבני, מוכר חסר סבלנות. שחוק. מוכר שפיתח אנטיגוניזם למתווכים ברמה הקשה ביותר. יכול מאוד להיות שהוא גם חווה כבר תהליך רעוע אל מול מתווך אחר, ואז לא רק שאני צריך לשקם את המחירה, אני צריך לשקם ברמה המנטלית גם את המוכר עצמו. אז כלפי התהליך הזה אנחנו מאפיינים אותו בתור שריפת הנכס השלב השישי במודל שלנו שנקרא מודל התפקחות המוכר. אז כל מי שחשב להיכנס לתחום התיווך לפסגת המומחים, מסלול ההכשרה המהיר להצלחה בתיווך נדלן, שיגיע אלינו למשרדים בפסגות נכסים, ואנחנו נלמד אותו בדיוק איך לאפיין כל מוכר ומוכר. ועכשיו נחזור לתוך התהליך עצמו, ובשלב השישי, בשלב שריפת הנכס, יוסקה, זה פיתוח אנטיגוניזם, אבל כאן אתה מבין שיש לך פה מוכר שהוא לא רק מוכר מבושל, זה מוכר שאם אתה תדע לשקם איתו את מערכת היחסים, למרות כל מה שקרה לו בדרך לחדש אנרגיות, אתה גם תוכל לייצר מחיר סופר אטרקטיבי על הנכס, וזה רק לא, זה לא גיוס קל, זה אפילו גיוס קל ומחירה סופר מהירה בשבילך. מהמקום הכי נמוך שאתה פוגש את המוכר, יכול להיות המקום הכי גבוה עבורך. חד משמעית. שמגייס את הנכס עם פוטנציאל המימוש הכי גבוה, וללא ספק שזה אחד השלבים הכי מהותיים. אגב, מודל התפקחות המוכר, בעיניי לא משנה כמה שנים אני בתוך המקצוע, לעשות עליו בריף, לעשות ריפרש, זה משהו שנותן באמת בוסט עוצמתי לתוך התהליכי העבודה שלנו. האמת שאנחנו חושבים שהמודל הזה, זה מודל שהוא כל כך מדויק, מודל שמבוסס על הרבה מאוד ניסיון ופרזנטציות, שכל אחד, כל אחד מהסוכנים שלנו נפגש עם נכסים, נפגש עם בעלי נכסים, וכל פעם הוא פגש את המוכר בנקודה אחרת. אז תזכרו, שלב ההתלבטות, השלב הראשוני, שלב ההחלטה, השלב השני, שלב האפיפון, השלב השלישי, חזרה למציאות, הרביעי, הנחיתה הקשה, החמישי, ושריפת הנכס, השלב השישי. שימו לב, המודל בנוי משישה שלבים, אז כמו שיש לנו שישה חודשים לבלעדיות עצמה. יש פה מה שנקרא מבנה מסודר והגיוני, עם תובנה ברורה, איפה אנחנו מקבלים את המוכר. תגיד לי עכשיו, חן, אנחנו עברנו כאן על מספר שלבים, וגם עברנו על תהליכים מאוד מאוד מוקדמים, מרמת השיחה בטלפון, מרמת הפתיחה דלת, פגישה, פרזנטציה, הבנת
איפה נמצא בעצם הלקוח שלנו, הפוטנציאלי, הוא עדיין לא לקוח שלנו, כן? הוא יהיה לקוח שלנו ברגע שנגייס אותו. אבל כל זה בעצם נוגע בשלב מאוד מאוד מהותי בכל מה שקשור לכימיה. כימיה, מערכת יחסים, איך אני מפתח אותה, איך אני מייצר את המקרב הזה ברמה הכי גבוהה שאפשר. אז בואו נדבר טיפה על כימיה, אוקיי? ככימיה אני חושב זה השובר שוויון האמיתי בכל מה שקשור לתחום התיווך נדלן, בטח בין מוכר לבין מתווך שמטפל בו בקצה והולך לגעת בתהליך מאוד מאוד משמעותי בתוך החיים שלו, כי לא כל יום מוכרים בית. חד משמעית, לא כל יום מוכרים בית, וזה מבחינתי אחד מהדברים הכי מרכזיים, אחת מההחלטות הכי חשובות של אותם מוכרים, זה להגיע לנקודה שהם רוצים להתקדם בחיים לשלב הבא שלהם. ודיברנו על הפתיחת דלת, דיברנו על האנטיגוניזם, דיברנו על איך אנחנו מבצעים את הפתיחת דלת עצמה, מהם שלבי מודל התפקחות המוכר, והשלב מבחינתי שאיש המחירות צריך להבין מעבר לרושם הראשוני, זה שלב שמצטרף ממש לנושא שגם אתה דיברת עליו, השלב הראשוני זה שלב הכימיה. שלב הכימיה זה שלב שבו אני נכנס לנכס, אני יוצר מקרב בתוך השיח עצמו. מבחינת שלבי המחירה העיקריים, השלב הראשוני זה הכימיה, המקרב שלנו. לא להיכנס לנכסים חברים ולדבר על עצמכם. לא להיכנס לנכסים ולדבר רק על הנכס. לא להיכנס מתוך מקום שאתם רוצים להגיע חד וחלק למטרה ולעבור בדרך, את הדרך הכי קצרה, כי אין קיצורי דרך בדרך להצלחה. אתם נכנסים לנכס, לא לדבר על ביזנס. לשאול את בעל הנכס, מה אתה עושה בחיים, במה אתה מתעסק? ליצור מכנים משותפים. ראיתם איזשהו אובייקט על הקיר? ראיתם שהוא זכה, לא יודע מה, הוא עכשיו איש צבא. בסדר? עכשיו אנחנו חווים מלחמה. הוא איש צבא. יכול מאוד להיות שהוא עכשיו היה בעזה. לכו תדעו מה הוא עבר עכשיו. והאישה הייתה בבית, ופתאום הוא קיבל חופשה. אתם רוצים להגיע לנבחי הנשמה ונבחי הנפש של המוכר, כדי שיבין שקודם כל יש פה פרסונה. יש פה בן אדם שיכול מאוד להיות שחווה תהליך בדיוק כמו שאתם כרגע חווים. אז אנחנו רוצים להמיס את הקרח, אנחנו רוצים לחייך אליו, אנחנו רוצים כל הזמן להשתמש בשם שלו, לשאול אותו לגבי השכונה, לשאול אותו לגבי השכנים, לשאול אותו כמה זמן אתם גרים כאן. לצרף את אשתו לתוך הפגישה, אנחנו רוצים כמה שיותר ליצור שיח שהוא קבוצתי, לא שיח יחידני. למה? כי אנחנו רוצים ליצור מצב שלא נצטרך גם לעשות עבודה כפולה. זה מה שבעצם גם נותן את התחושה הטובה של בעל הנכס, שהאיש מקצוע בקצה, המתווך במקרה הזה, באמת אכפת לו ממנו, באמת אכפת לו מהסיפור שלו, באמת אכפת לו מהרגישויות בתוך התהליך, הוא באמת רוצה להכיר אותו, אוקיי? כאילו מה מוביל אותו למכור את הבית או לרכוש בית, והמקרב הזה, האקטים הקטנים האלה, זה מה שבעצם בונה את הכימיה ואת המערכת יחסים בצורה הכי נכונה. ויש מושג בעולם הנדלן שאומרים אותו הרבה, שהמסע ומתן מתחיל עוד מהשיחה הראשונה. חד משמעית, המסע ומתן מתחיל מהשיחה הראשונה, ולפעמים אנחנו לא מבינים שאנחנו בכלל נכנסים למסע ומתן, אבל אנחנו צריכים לבנות את המסע ומתן האמיתי ברגע האמת, כבר בשיחה הראשונה, כמו שיוסי הזכיר כאן. ובשלב הכימיה, יוסי, יש טכניקות. איך לעשות את זה? כי רוב האנשים אומרים, רגע, תשמע, אני הבנתי את כל הסיפור כאן, אבל אני לא יודע איך, כאילו, איך לגשת לדבר הזה? מה אני עושה? איך אני עושה? אז חברים, הדברים הכי פשוטים, הכי בסיסיים, שימוש בטכניקה, יוסי, שיקוף. ממש לשקף את שפת הגוף של הלקוח. דיברנו על הרפור מעולמות ה-NLP, לדבר בשפת המוח של האחר, שפת הגוף, הטונציה, צורת הדיבור. על זה אנחנו מדברים. בטכניקת שיקוף אנחנו רוצים כמה שיותר לחכות את הדרך שבה המוכר מדגים לנו, מדבר איתנו, מה הוא המחיש לנו, מה הוא אמר, דיבר לאט, דיבר מהר, אנחנו רוצים לשמור איתו על קשר עין. אנחנו לא רוצים שיהיו חפצים באמצע, שישברו את האנרגיה של השיחה שאני מייצר עם המוכר. לכן חשוב לי גם להעביר את המסר לבני הזוג. זה לא מוכר, זה מוכרים. יש פה מנכ"ל ומנכ"לית, ואנחנו צריכים לשבת עם הקבינט הזה,
ולהגיע איתו לנקודה הזאת. בתחילת דרכנו, שהיינו עושים המון פרזנטציות בשטח, אני זוכר שתמיד, אבל תמיד, היית מביא את האישה, לא משנה אם הייתה במפלס העליון, במפלס התחתון, במטבח, או בחצר עושה יוגה. תמיד היה חשוב להביא אותה שתהיה חלק מהשיח, חד משמעית. וחלק מהדינמיקה, כי בסוף זה, אנשים לא מבינים כמה זה מהותי, בתוך התהליך עצמו, כי אם אתה יוצר את הפיצול הזה בין בני הזוג, בסוף אחד מהם ירגיש פחות בתוך התהליך. פחות מבושל. בתוך התהליך, אז הוא ישפיע מאוד גם על הצד השני. ישפיע על הצד השני, זה גלגל שלא נגמר, ושם זה לא משרת את האינטרסים שלנו בשום שלב. מהיועצים? מהדעות. בגלל זה אני אומר, חברים, אתם תקשיבו לאמת הפנימית שלכם. אל תדברו על ביזנס כשאתם מגייסים נכס. תדברו ותשאלו ותתעניינו בבעל הנכס בשלב הראשוני, בשלב הכימיה. ושים לב, נקודה חשובה, יוסי, מעבר לפתיחת הדלת, כשאתם באים לפגישה, חברים, תהיו מקצוענים, תהיו מסודרים, תבואו לפגישה, פולדר מוכן בצורה מסודרת, דוח CMA של עסקאות שבוצעו לאחרונה, עם שם המוכר, עם כתובת הנכס, עם פולדר שמראה לו שאתם עשיתם שיעורי בית, אתם הגעתם מוכנים לפגישה, אתם יודעים בדיוק הכל על האזור, על המספרים, על השכנים, וככה יהיה לכם הרבה יותר ביטחון, הרבה יותר ודאות לייצר פגישה טובה, איכותית, ולא רק זה, תייצרו גם הכנה מנטלית, תגיעו לפגישה כמה דקות לפני, תבואו מרשימים, מסודרים, לא מרושלים, כמו שצריך, עם רושם ראשוני, עם חיוך, עם אנרגיה חיובית, כדי שאתם תוכלו לייצר אצל המוכר תודעה בראש, שאתם במצב ובמיינדסט של איך כן, לא איך לא. אנחנו רוצים להתעקש על המוכר, אנחנו רוצים להראות לו שאנחנו מתעקשים עליו, ורוצים לעזור לו כדי שהוא יבין שאנחנו האנשים הנכונים לקדם את הליך המכירה. זה יוצר אצלו מצב שהוא מבין שיש פה איש מקצוע איכותי, רציני, מקצועי, שבא לעבוד, וככה הוא יכול לתת את הנכס באהבה וגם בביטחון. התדר שאנחנו נרגיש ואנחנו נעניק לצד השני, זה מה שהוביל אותנו, גם אפילו לשיחה הפלטונית בסלון של בעל הנכס, אוקיי? לפעמים הם מתווכים צעירים או מתווכים ככלל באים, משדרים בזיזות, משדרים לחץ, באנו לראות, יאללה בוא נשב, בוא נדבר תכלס, חכה, לאט לאט, צעד צעד, קודם כל, תן לו את התחושה הנעימה, תן לו שבאמת באת לכבד אותו כמו שהוא בא לכבד אותך ופתח לך את הדלת. תכיר את העולם הפנימי שלו. תכיר את העולם הפנימי, אני גם תמיד הייתי שם מדבקה עם השם של בעלי הנכס על הפולדר, זה מייצר שייכות, זה מייצר את המחשבה ואת ההבנה לבעל הנכס שמישהו עשה עבודה עבור. בסוף נדלן זה לא רק מספרים. נדלן זה אנשים. נדלן זה מערכות יחסים. אם אנחנו רוצים לדעת איך להרכיב עסקאות, אנחנו צריכים להבין אנשים, פשוטו כמשמעו. וזה לוקח אותי לפחות לשלב שהשיח הוא כבר מתחיל, מה שנקרא לשוט קדימה. ובשלב הזה אני רוצה ליצור מצב שאחרי שלב הכימיה מבחינתי עושי, דיברנו על איך להכיר את המוכר, את העולם הפנימי שלו. נכון. ויש לנו כמה נקודות שמאוד קריטיות בתוך התהליך הזה, של איך אנחנו בעצם מייצרים מודיעין וניתוח ואיסוף נתונים דרך שאילתת שאלות שהיא מסודרת שאחרי השאלות האלה... אתה לא יכול בלי זה. אתה לא יכול בלי זה. בדיוק, שהשאלות האלה נראות כל כך פשוטות, אבל פותחות לך כל כך הרבה מידע. צוער שלם. ומנגישים לך כל כך הרבה על מי עומד מולך, מה המניעים שלו, ואיך אנחנו בעצם ניגשים לנושא הזה, אוקיי? שזה משהו מאוד מאוד קריטי בתוך הפגישה עצמה. חד משמעית, אני מסכים. ואני חושב שהשלב השני, לאחר שלב הכימיה, בשלבי המחירה העיקריים בתוך הפרזנטציה, זה שלב הבירור. שלב הבירור זה איסוף מודיעין על המוכר. כלומר, אני אוסף מידע שכרגע אולי הוא נשמע לי כמידע, אולי כללי, לא חיוני, לא מספיק חיוני, אני עוד לא יודע איך למדוד את זה, אבל המידע הזה הוא סופר חשוב להמשך, כי כל פעם אנחנו נשתמש באותו מידע כדי לקדם תהליכים בתוך העסקה הזאת במידה וגייסנו את הנכס. בוא ניתן כמה דוגמאות לשאלות שהן מאוד מהותיות. יאללה, פגז. נשמעות טיפה פלוטוניות, אבל כפי שציינו, יש בהם הרבה מעבר. אז אני אגיד לך מה. אני, תראה, אתה יכול להגיד 1001 שאלות אפשר לשאול כאן. אין עניין של נכון או לא נכון, אין עניין של מה לעשות עכשיו או מה לעשות אחר כך. אין עניין של רצף כרונולוגי לשאלות עצמם, אבל שאלות שאני הייתי שואל,
קודם כל, למה מוכרים בית כזה יפה? מה הסיבה? שאלה טובה. והאם הבית הזה קטן? והאם אני רואה שהילדים כבר גדלו והם צריכים חדר שינה נוסף, אז אני רוצה להבין את זה, אוקיי? כמה זמן אתם גרים כאן? האם הנכס הוא קרוב לכם לעבודה? יכול מאוד להיות שהם עברו למקום עבודה אחר. מה קנה אתכם בעבר כשאתם קניתם את הנכס? אולי הצורך שלהם השתנה, אולי מחפשים נכס היום שהוא נכס קצת אחר, נכס עם וייב אחר, עם אנרגיה אחרת, עם חללים אחרים, עם יתרונות אחרים, המשפחה התרחבה, התא המשפחתי גדל. האם האנרגיה, היתרונות והגודל והמיקום והשכנים שיש מסביבכם, כלומר, איך סביבת הנכס? איך היא מרגישה לכם? טובה, לא טובה, פחות רלוונטית? יכול מאוד להיות שהילדים צריכים לעבור לבית ספר אחר? יכול מאוד להיות שעכשיו האבא קיבל קידום רציני מאוד בעבודה, שהולך להשליך כלכלית על התא המשפחתי, ופתאום הוא חושב שזה נכון לו בכלל לעבור לעיר אחרת. אני רוצה להבין את כל הדבר הזה. אני גם רוצה לשאול שאלות, לא רק בעניין של הווה, אלא בעניין של עתיד. גם שאלות עבר, גם שאלות הווה, וגם שאלות עתיד. שאלות מצב ושאלות משמעות. אני רוצה להבין את המשמעות שעומדת מאחורה ומה הסטטוס. לכן הייתי גם שואל, איכן אתם רוצים להיות בעוד שנה מהיום? ראיתם כבר נכסים אחרים שאהבתם, שענו לכם על הציפיות? מה חשוב לכם שיהיה בנכס הבא? האם כבר קניתם נכס? נכנסתם לעסקת קבלן? מעוניינים להתקרב למשפחה? איפה אתם נמצאים? אני רוצה להבין בדיוק איפה הם נמצאים, והאם הם מקבלים את ההחלטות מהמקום הכלכלי, מהמקום המשפחתי, כל, אתה יודע, כל תא משפחתי, עובד עם סדרי עדיפויות קצת שונים, אבל דומים. נכון, חל משמעית. תן לי דוגמה לזה. תן לי דוגמה לדבר הזה, יוסי. כי אתה, בוא נגיד ככה, אתה אומן בכל מה שקשור לליווי לקוחות, אולי הרבה אנשים לא יודעים, אבל זה מה שיוסי בחברה הנחיל גם לסוכנים שלנו, איך ללוות את הקונים בצורה מאוד מאוד טוטלית ומדויקת, ואני אתן לכם איזה סוג של פאנץ' קטן, למרות שהפרק הזה עוסק בגיוס נכסים בבלעדיות, אחד מהפרקים הבאים שלנו, אתם הולכים לקבל בוננזה בכל מה שקשור לליווי קונים, מאת יוסי אסף אלול, אחד המייסדים של החברה. אבל שוב, אני אקח אותנו למקום הזה, אז תן לי איזושהי דוגמה לדבר הזה. תראה, אני חושב שאחד הדברים הכי משמעותיים שאתה באמת רוצה להבין את הצורך של האנשים, זה לייצר שיקוף. מה זה אומר שיקוף? אתה בעצם דרך השאלות האלה פותח את הלקוח, פותח את התודעה, ודרך זה אתה בעצם מבין מה הצורך האמיתי שלו, אתה חושף אותו. וברגע שאתה חושף את הבן אדם, אני לא אגדיר את זה שיש לך כוח עליו, אבל יותר קל לך להתנהל מפה קדימה. ניתן לך דוגמה, היה לי זוג שבאמת הגיע מאזור המרכז וחיפש נכס באחד היישובים במשגב, ובהתחלה הם באמת חשבו על יישוב עם אופי מסוים, ככה סיפרו להם החברים שיש יישובים שהם פחות טובים ויותר טובים, ואז אמרתי להם, תקשיבו, אני יודע שאולי כיוונתם לזה, אבל בואו נלך להתרשם, בואו נלך להתרשם מעוד יישובים, אפילו לא לראות להם נכסים, כן? פשוט להבין את הדינמיקה, להבין את האופי של היישוב, ובוא נראה מה קורה. ברגע שאני, באמת, עצם זה שאני הנגשתי להם את זה, ואמרתי להם, בואו איתי לראות את היישובים עצמם, עזבו רגע נכסים, עזבו רגע נתונים, רק באמת להרגיש את הווייב, זה נתן להם הרבה הרבה יותר ביטחון בתוך התהליך, והם אמרו, וואלה, אנחנו פתוחים בראש. ברגע שהלכתי ועשיתי להם סבב. פתוחים לשמוע. והם הבינו שלא כל מה שנאמר באמת הוא מדויק, ויש אלטרנטיבות שהן אולי אפילו יותר טובות ויותר עונים לצורך המשפחתי שלהם, לחיי קהילה שמחפשים, למערכות חינוך. שם בעצם אנחנו שברנו את החומה הראשונית, שהם הסתכלו עליי כאיש מקצוע שרק מחפש את הצ'ק בסוף התהליך. אז פה בעצם בניתי את הביטחון, ידעתי להנגיש להם את הנושא שאני מסתכל עליהם ובאמת על הצורך האמיתי שלהם, דרך זה ששאלתי אותם ואמרתי להם. אבל רגע, אני חייב לעצור אותך שנייה. כן. כי יש באמת מתווכים שזזים קדימה עם הנושא הזה. הם לא נותנים ביטחון ומספיק אמון ללקוח בקצה, והם מאוד ממהרים לצ'ק, לעמלה. איך אתה מהמקום שלך? כי שוב, לכל בן אדם יש את המאפיינים המרכזיים שלו ואת תכונות האופי המרכזיות שלו. איך אתה בתור, אתה יודע, בתור מתווך, אתה אומר, שמה, הסבלנות מנצחת. ואני מאמין שהם בסוף התקדמו איתי. אני לא מאמין בתהליכים מהירים. אני גם לא מאמין בלמכור למישהו משהו. אני כן מאמין בתהליכים בריאים.
בתהליכים שבונים מערכת יחסים לטווח הארוך. מסע ארוך מתחיל בצעד קטן. מסע ארוך מתחיל בצעד קטן, ואני מאמין שהמוניטין הכי טוב של מתווך ושל כל איש מקצוע זה לשיר את ה... לא את הטעם המר, את הטעם המתוק מתוך התהליך. אגב, גם אם לא רכשו דרכך, הם יזכרו אותך. ואם הם יזכרו אותך, בוא נגיד שלא צ'ק אחד אתה תקבל בעתיד, אתה תקבל גם 10 צ'קים, דרך אותו גורם שיתרשם ממך לצד הטוב ביותר. אז לא לקפוץ מ-0 ל-100, אוקיי? יש הרבה תהליכים שקורים בשלבים המאוד התחלתיים, ששם בעצם איש מקצוע נמדד. זה מזכיר לי שני פתגמים מאוד חזקים שהולכים איתי קדימה, מתחילת הדרך בעולם הנדלן. טעמה אמר של איכות ירודה נשאר זמן רב, לאחר שפג תוקפו של המחיר הנמוך, אי אפשר להתפשר על איכות. ואם חשבת שיקר לזכור מקצוען, חכה עד שתסחור חובבן. בסוף, אני בקצה בתור קונה, מוכר, רוצה להבין שאם כבר שילמתי עמלה, אני רוצה להבין שהערך שקיבלתי מאיש המקצוע היה מעל המחיר. ככה אני יודע שאני, בתור מוכר, בתור לקוח, עשיתי עסקה שהיא עסקה טובה. כי קיבלתי את מה שרציתי, ואולי אפילו מעבר למצופה. וזה לוקח אותי אחרי שלב הכימיה, ואחרי שלב הבירור צרכים. שזה איסוף המודיעין, לשלב השלישי בשלב המחירה, בשלב הפרזנטציה, שזה העלאת הצורך של המוכר. איך אני מעלה את הצורך שלו, ובוא אני אתן לך יוסי ככה, איזה שאלה ככה עולה לך לראש בשלב הזה. יאללה, מדהים. איזה שאלה עולה לי בראש בשלב הזה. אם היית עכשיו אותו מוכר. אם הייתי עוד, בוא נגיד שיש הרבה שאלות שעולים, אוקיי? אבל... בוא נתחיל לרוץ על הדברים, אוקיי? אם אני עכשיו נגיד מפרסם נכס ביד שתיים, אוקיי? רוב הלקוחות שהתקשרו אליי, בוא נגיד הלקוחות שהתקשרו אליי זה יותר מתווכים, אוקיי? ואני אפגוש הרבה מתווכים שמתקשרים אליי, ושם אני בעצם... כמו שאמרנו, 98% מתווכים, 2% זה לקוחות סקרנים. 2% זה לקוחות סקרנים. אז אני לא יודע בעצם להבין מה הערך מוסף שלך, כמתווך, אוקיי, שאתה יכול להביא לי, שהרבה אחרים דיברו איתי וישבו אצלי בתוך הבית, ובאמת נחשפתי אלה, אתה יודע, אלה ואחד סיפורים. כשאתה אומר דיברו איתי, וישבו איתי בתוך הבית, ונחשפתי להרבה מאוד סיפורים, כלומר זה סיפורים שכבר יצא לך לשמוע אותם בלופים. אותו תסריט שיחה. בדיוק. בדיוק. עכשיו, מה מייצר לי בסוף, בקצה, כמתווך, את היכולת לבדל את עצמי מהמתחרים שלי, מעבר לזה שאנחנו בתור מתווכים תמיד אומרים, תשוטו באוקיינוס הכחול, ולא באוקיינוס האדום. באוקיינוס האדום כולם נלחמים אחד עם השני, באוקיינוס הכחול זה רק אתם מול עצמכם, אתם מנצחים את עצמכם, אתם כובשים כל יום פסגה אחרת. אני רוצה לייצר שונות. אני לא רוצה לחזור על אותם סיפורים. אני לא רוצה להגיד כמה אני יותר טוב מאחרים. אני לא רוצה להגיד כמה הכלים שלי הם הכי טובים בשוק או הכי מתקדמים. אני לא רוצה להגיד את אותם דברים שהמתחרים שלי בדיעבד אומרים. אני רוצה להגיד דברים אחרים לחלוטין. לייצר שונות, לייצר ייחודיות, לייצר בידול. ואני חושב שבשלב העלאת הצורך אצל המוכר, אני רוצה בתור מתווך לחדד למוכר על ידי שאלות רלוונטיות ומדויקות, שאם הוא עושה איתי את הדרך קדימה, הוא מבין שיש לי את כל הניסיון, את כל הידע הדרוש ואת כל הכלים הדרושים כדי לקדם אותו למחירה, כי אני, בתור מתווך, יודע לפתור לו את כל הבעיות. אז בואו ניתן איזושהי דוגמה פרקטית לאיך אפשר להוביל מוכר בשלב העלאת הצורך, ומה נגיד היינו אומרים בתוך התסריט עצמו? יאללה, בוא נרוץ על נגיד, זה. נגיד, חבר'ה, אתם יכולים לקחת עת ודף. ממש, יש לכם הרבה על מה לעבור בתוך הפרק הזה, זה פרק ארוך. ופשוט לרשום את הדברים, לנסות אותם ולראות איך זה עובד לכם. יאללה. אז בוא נעשה את זה. יאללה, אז אתה בכובע של המתווך. אני בכובע של המתווך. אני בכובע של הלקוח שבא להקשות עליך טיפה. יאללה, יוסי, אני רואה שאתה מפורסם רק ביד שתיים. כמה לקוחות מתקשרים אליך ביום, בשבוע, בחודש? תקשיב, כן, מתקשרים אליי לפחות 2 או 3 בשבוע, אוקיי? אני חושב שזה די ויותר.
הבנתי. ותגיד לי, יוסי, בינינו, רוב הפניות ככה מתוך סקרנות, 98% מהם זה לא מתווכים? פונים הרבה מתווכים, שלרוב אני מסנן אותם. אוקיי? אז כמה לקוחות בתכלס ביקרו אצלך אצלי... מתוך אותם שלושה? בוא נגיד, שני לקוחות הגיעו בתקופה האחרונה. זה פחות או יותר מה שהגיע. פונים הרבה, עוד פעם, פונים הרבה מתווכים, אבל שני לקוחות, זה מה שהגיעו, אוקיי? אין פה יותר מדי. הנכס שלך, אני רואה, יוסי, מפורסם לא מעט זמן. קיבלת כבר הצעות מחיר מתוך אותם פניות, מתוך אותם לקוחות? לא, אבל אני גם לא ממהר לכם. אני אגיד לך את האמת. קודם כל, זה טוב שיש לך סבלנות. זה מצוין שאתה לא ממהר. הבזיזותי מהשטן. האמת שיש לך דירה מקסימה. למה לדעתך? וסתם אני שואל אותך, מתוך סקרנות, למה לדעתך הדירה לא נמכרה כבר במשך שלושה חודשים? אני לא יודע להגיד למה היא לא נמכרה, אבל כפי שאמרתי, יש לי זמן, ובסוף אני מאמין שמישהו יבוא. אז הלקוחות שביקרו אצלך, יוסי, לדעתך, יש להם אישור משכנתה, אתה קצת יודע לגביהם, אתה יודע, עשית קצת בדיקות רקע? לא. בכל זאת. האמת שלא בדקתי, זה לא עניין שלי, זה עניין שלו, ומי שרוצה ומספיק רציני, שיגיע. לא חשוב לך אם יש ללקוח כסף בכיס או אין לו? בטח שזה חשוב לי, אבל אני לא חושב שזה עניין שלי. זה עניין שלהם. לא יודע, לא רלוונטי. אבל בוא ניקח את זה צעד אחד קדימה. היית רוצה לדעת שיש ללקוח שלך כסף בכיס, אישור עקרוני למשכנתה, שהוא יכול מחר-מחרתיים לחתום איתך על העסקה? ברור שהייתי רוצה לדעת. מצוין. אז קודם כל, אם היית רוצה לדעת, זה מצוין. עכשיו, זה בעצם אומר לי שברמת התוצאה, אתה רוצה למכור, אבל עדיין לא יצא לך לחשוב מהצד שלך, האם אתה מוכן למכור לכל לקוח בכל מחיר. כלומר, אתה בסוף רוצה לקבל לקוח שהוא לקוח רלוונטי, כדי להתקדם לעסקה שהיא רלוונטית. נכון. מצוין. אז מה לדעתך יגרום לנכס שלך, כי אני רואה איך הוא נראה, אמרנו, באמת, דירה מקסימה, השקעת פה, שיפצת, מה לדעתך יגרום לנכס הזה לצאת החוצה בצורה כזאת שהוא ישדר את כל היתרונות בדקה וחצי. בדקה וחצי, את כל היתרונות של הנכס, שתוכל לראות אותם בבירור, הלקוח הפוטנציאלי יוכל לראות אותם בבירור, ולהגיע ולקנות ממך את הנכס, כאשר הוא הרגיש את אותה חוויית מגורים, כמו שאתה בעבר, כשקנית את הנכס, הרגשת. לדעתי פרסום, והרבה סבלנות. מה אתה עושה עם זה? פרסם ביד שתיים, שם לפעמים טיפה בפייסבוק, אתה יודע. איפה עוד? פוסט פה, פוסט שם. זה אולי יותר מדי, גם אין לי יותר מדי זמן. אז אין לך זמן. אין לי, אתה יודע. ואתה מפרסם רק ביד שתיים. נכון. אוקיי, איזה פעולות לדעתך יכולות להמחיש את החוויה של הנכס, את חוויית המגורים, את היתרונות שאתה מכיר? כי בוא, אף אחד לא באמת יישב איתך פה שעה וחצי בנכס, כמו שאני כרגע מגיע אליך ומקצה את הזמן. מה לדעתך יכול לעזור לקדם את המחירה שבאמת יכירו את הסיפור קצת שעומד מאחרי הנכס? אולי פרסום יותר טוב. אוקיי. אולי הנגשה יותר נכונה. פרסום יותר טוב. הנגשה יותר טובה. אולי, אתה יודע, לייצר סוג של... סרטון תדמית אולי. אולי שייכות שאנשים יכולים להרגיש. סיור וירטואלי, מה אתה אומר על סרטון תדמית? סיור וירטואלי? נשמע לי טוב. נשמע לי טוב, נשמע נהדר. האמת ששכנים שלך? אני אגיד לך משהו, אני אספר לך סיפור, והוא סיפור אמיתי. מכרתי נכס באכזיב על הים, בשכונה שאתה גר בה. ברחוב המעגן. ואז קיבלתי נכס מבעלי נכס שהמליצו עליי ברחוב דוגית. בדוגית הגיע לי לקוח, ראה את השיווק האגרסיבי, היצירתי, החדשני שביצענו על הנכס, יוסי. אתה זוכר את זה הרי. אוקיי. הוא הגיע, הוא התרשם מהנכס. מאוד התלהב, בטח מהתמונות שהוא ראה. אמר לי, תקשיב, אני רואה שהוא באמת נוף לים, בניין בוטיק, 5 חדרים, 118 מטר, מרפסת 21 מטר, פרויקט עם כל הפסיליטיז, נוף שאין כדוגמתו, אוקיי? באמת, מהסרטים. אשתו, בגלל שאמרנו, מנכ״ל ומנכ״לית מקבלים את ההחלטות ביחד, לא יכלה להגיע. היא בדיוק הייתה בחופשה בטאבה, במצרים. מה שעשינו,
אחרי שהוא כבר ישב על איזה שבוע, שהוא רוצה לבוא ולראות הבית, הוא ברא את הבית, התלהב הכל. ואז שאלתי אותו, מן הסתם, מה אשתך חושבת על זה? איפה היא נמצאת? אז קודם כל הוא סיפר לי שהיא בטאבה במצרים, וככה הגענו לזה. והוא אמר לי שהם ראו הרבה נכסים בשכונה, אבל עדיין לא היה להם את הקליק, כמו שהם הרגישו בנכס הזה בדוגית, בבניין בוטיק, שזה בניינים שבעצם יושבים קדימה בפרויקט עצמו. ואז אמרתי לו, תקשיב, אין צורך שאשתך תגיע, כי העסקה הזאת היא עסקה מאוד מאוד מהירה, יש לי אופציה ואפשרות להמחיש לה בדיוק איך הנכס הזה מרגיש ממש כמו במציאות, ולייצר לה ממש את החוויה של חוויית המגורים, איך היא מרגישה בפועל. היא ממש יכולה לראות כל נקודה. מה עשיתי, יוסי? מה עשית? אני סקרן. שלחתי לה את הסיור הווירטואלי שלנו. ממש סיור וירטואלי, ממש כמו במציאות. אתה יכול לראות את זה גם אפילו במשקפי תלת מימד. טכנולוגיה מתקדמת ביותר, שאנחנו מצלמים את הנכסים, משווקים אותם בצורות האלה, מעבר לסרטוני תדמית ותמונות. ושוב, חברים, לצלם תמונות זה לא הסיפור, כן? להגיד כאן מטבח, כאן פינת אוכל, כאן סלון. יש הרבה מאוד דברים שצריכים לעשות, פוטושופ ועריכות ועריכת וידאו ומה לא. אז שלחתי לה פשוט את הסיור הווירטואלי, היא ראתה את הנכס, ויום למחרת חתמנו עסקת C בשכונה, והגדרנו סטנדרט מחדש לדירת 5 חדרים ומרפסת, ולא הפסקתי לקבל טלפונים ממוכרים נוספים שגרים ליד, וככה ייצרתי שרשרת של עסקאות. באכזיב? מדהים. אני אגיד לך את האמת, אחד מהדברים שאנחנו מגלים כאן אצלנו בפסגות נכסים, זה את היכולת פשוט לתת למוכר את ההבנה שעם כמה שלא קל למכור, אפשר לייצר חוויית מחירה ולגרום ללקוחות לייצר רדיפה על הנכס, תחרותיות על הנכס, במקום שבעל הנכס יהיה שווה ללקוחות, והוא יהיה יותר אקסקלוסיבי, יותר בולט, יותר מודגש בשוק. ולא, אני לא מתכוון למודעות מודגשות ביד 2, זה לא הסיפור, כי יד 2 חברים, בואו, בינינו, יד 2 זה כמו שיש לך חשבון פייסבוק, זה כמו תעודת זהות של הנכס, כולם, מרבית הנכסים נמצאים ביד 2. עכשיו, השאלה, האם אני הולך אחרי אפקט העדר, איפה שרוב הנכסים נמצאים, או שאני דווקא משנה אסטרטגיית שיווק, ולפעמים זה אפילו לא נכון, יוסי. ואתה יודע למה זה לא נכון? למה זה לא נכון? חד משמעית, בואו ניקח את זה לעוד שוק התמחות שאנחנו מתמחים בו, מעלות מעבר לקרמיאל וישובי משגב ונעריה וחיפה והמושבים ועכו וכל האזורים שאנחנו נוגעים בהם, יד ראשונה, יד שנייה, חברים, דברו איתנו. אז זה הנקודה. שכונת גבעת האורנים במעלות, חברים, עסקה שלא קיימת בשוק מתחת לרדאר, 18% מתחת למחיר שוק, אף אחד לא מכיר את העסקה הזאת. עסקה שיש לה מניע, דיברנו על השלבים של מודל התפקחות המוכר, היא בשלב נחיתה קשה, שריפת הנכס, היא בשלב מאוד מאוד מתקדם. בשלב הבסיסה. חד משמעית. ואתה מביא עסקה שלא קיימת ביד 2, ואתה לא מתחרה עם מוכרים אחרים שבעצם אתה נותן להם פה נוקאוט. למה? כי אתה מביא פה עסקה במספרים שלא קיימים. אבל אתה נותן לאנשים את הסקרנות למצוא את האפיקומן הזה. אנחנו אחרי פסח, אז אתה יודע, זה כמו לחפש אפיקומן ולזכות בשלל. וזה בדיוק העסקה שכרגע אנחנו מנהלים במסע ומתן מתקדם. ייצרנו מחיר סופר אטרקטיבי, בגלל שידענו איך לנהל את התהליך, איך לייצר ירידת מחיר, איך לעשות את הכימיה, את הבירור צרכים, את העלאת הצורך, ואיך באמת לטפל בנכס. בדיוק, אז זה בעצם מתקשר לכל התסריט שיחה, שאם שמת לב, אנחנו גלשנו איתו קדימה, מתוך מקום שתבינו שהתסריט שיחה הזה בסוף, בא למנוע התנגדויות. מלא טיפים. מאלף ואחד כיוונים, אוקיי? וכמה זה חשוב לבנות אסטרטגיה בהתאם לנכס, בהתאם לעסקה. ככל שהמתווך בקצה יודע לבנות את האסטרטגיה ולייצר את הפתרונות, כך הוא מקרב את עצמו הרבה יותר מהר
לתוצאה הסופית, שזה בעצם מוביל אותנו לשלב הבא של הצגת הפתרון. זה אוקיי? השלב הרביעי? זה השלב הרביעי, שלב מאוד מאוד מהותי, שאני חושב שפוגש את התהליכים היותר מתקדמים כבר בשלב הפרזנטציה, אחרי שעברנו על כמה וכמה שלבים, שלב הפתרון הוא בא בעצם לתת לנו פתרונות אל מול האתגרים שאנחנו חווים. שלב חשוב. חסים. שלב מאוד מאוד חשוב. דרך אגב, זה עוד מעט ייקח אותנו לדבר הבא, אבל בוא נגיד שבשלב הפתרון, ברגע שעברנו את השלב הראשוני, הגענו עם הרושם הראשוני, הגענו עם הפולדר, מסודרים, הגענו מתוקתקים, עשינו כימיה, עשינו בירור צרכים, עשינו על הצורך. עכשיו אנחנו מגיעים לשלב של הפתרון, הפתרון הוא בא בסוף לתת מענה לצורך לבעיה עצמה, בשלב הזה אני עדיין רוצה להוביל בתוך השיח המחירתי את המוכר שלי בדבר שנקרא חוק 70-30. מה זה אומר חוק 70-30? 70% מהזמן אני רוצה שהמוכר ידבר. לכן 30% מהזמן אני שואל והוא עונה. תחשבו על זה. כמה זה חשוב בסוף לא רק לשאול ולירט את המוכר שלך בשאלות, כמה זה חשוב בעצם לעצור, להקשיב ולהיות קשוב. לא רק להקשיב, גם להיות קשוב. בשביל זה יש לנו שתי אוזניים ופה אחד. זו בדיוק הסיבה. אנחנו צריכים להקשיב כפול ממה שאנחנו מדברים. ולפעמים אפילו קצת יותר מזה. אתה יודע, אין פה מדע מדויק, ובגלל זה חוק 70-30 יוצר את המצב שבו אנחנו רוצים להיות כמה שיותר קשובים, להוביל את המוכר, לשאול את השאלות הנכונות, ואז להציג לו את הפתרון, כדי שהוא יבין שהוא מתעסק עם מתווך מקצוען שבאמת מוכח באזור שלו ויודע איך לקדם את הנכס. אנחנו בפסגות נכסים בדיוק צוללים לפרק או לחלק השני של הפרק שלנו, שאחרי גיוס הנכסים בבלעדיות עצמה, לנו יש פתרון אקסקלוסיבי שאנחנו פיתחנו בתוך הרשת. שיטה מתקדמת מאוד בישראל, חברים, חפשו אותנו, שיטת פסגה. מבית פסגות נכסים, אתם יכולים להיכנס לגוגל, להקליד, לראות, יש לנו אפילו דף נחיתה מסודר שמסביר באופן מפורט על כל התהליך עצמו, ובואו נדבר על זה. יאללה. הפתרון שלנו בפסגות נכסים, יוסי, והפעם אני דווקא מפנה את זה אליך. שיטת פסגה, כמה עוצמתית השיטה, ומה לדעתך היא מקנה ללקוח, ואולי תן לנו איזה דוגמה, איך היא עזרה באמת לאחד מהלקוחות שלך, לפני שככה נפרט עליה. קודם כל כן, לפני שנפרט, אין ספק שזה שובר שוויון אמיתי בכל מה שקשור לתיווך נדלן, קדמה באמצעות טכנולוגיה, ככה אני קורא לזה. משפך שיווקי. משפך שיווקי מדהים. 18 פעולות פרסום, שתכף אנחנו נרוץ על זה ונבין את הדברים יותר לעומקם, אבל איך זה עזר ללקוחות שלי? בוא נגיד ש... כך, לקוח אחד מיני רבים. כן, עוד פעם, זה, כן, מיני רבים, יש הרבה סיפורים והרבה טלנובלות, אוקיי? אבל יש לקוח שהנכס שלו היה משווק אצל חברה אחרת, לא ננקוב בשמות, אנחנו מעריכים ואתה יודע... מכבדים. מכבדים את כולם, את כל הקולגות. אבל בוא נגיד שסיפרו לו הרבה סיפורים. בסדר, זה גם חלק מהעסק. כן, הוא חשב שבאמת הנכס שלו מקבל את קדמת הבמה, ולאחר 6 חודשים של שיווק בלעדי, לא רק שהוא לא קיבל לתנועת לקוחות ערה, אוקיי? הוא גם לא קיבל שום ערך מוסף בתוך התהליך. עכשיו, איך אני בעצם צולל לערך מוסף האמיתי שלנו? שיש המון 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 בעלי נכסים שעוד לפני שנכנסו לקוחות לנכס, הם היו כל כך באייפ מהשיווק שהם קיבלו, כל כך התרשמו, כל כך הרגישו גאווה של איך שהנכס שלהם מוצג במדיה, שהם אמרו לו, תקשיבו, חבר'ה, תיקחו את הזמן שלכם, אנחנו מאמינים בכם, ובסוף יבוא הלקוח הנכון והמדויק, שזה גם מובן עובר, אתה יודע, סינון ומיון, אנחנו לא מכניסים כל אחד לתוך הנכס, ואני חושב שזה השובר שוויון האמיתי, כי לא בהכרח בא הנכס, מחפש רק את התוצאה המהירה, הוא מחפש להרגיש את התהליך, מחפש את האקסטרה, מחפש באמת את ההבנה שעובדים על הנכס שלו, שמעניקים לו את הבמה הכי ראויה והכי טובה, ובאמת שהנכס שלו מקבל את האקסטרה בתוך התהליך, ורואים את זה, לא רק במדיה, אוקיי? זה מתחיל במדיה, אבל זה גם מתחיל אל מול הסוכן קצה שמטפל לו בנכס,
דיברנו הרי על תהליך הבלעדיות, הרי תהליך הבלעדיות כדי ליישם אותו על מנת שהוא יהפוך להיות חוקי, לגלי, צריך לבצע שתי פעולות שיווק ויותר, ואנחנו הבאנו ערך אחר, סטנדרט אחר בעולם תיווך הנדלן הישראלי, כנסו, חפשו אותנו, פסגות נכסים, כלכליסט, וואלה, ישראל היום, יש כתבות בכל האתרים המובילים שמתעסקים בשירותים, בשיטה, מה היא מקנה, תקראו קצת, ואפשר לדבר על זה, יוסי, שיטת פסגה, שיטה שהמטרה, מטרת העל שלה, היא למכור בזמן קצר ובמחיר מקסימלי. נכון. וזה בדיוק מה שכל בעל נכס משווע. אין בעל נכס לדעתי שלא רוצה למכור בזמן קצר ובמחיר מקסימלי, אבל חשוב להבין, המחיר המקסימלי הזה הוא בהתאם למחיר השוק. אנחנו לא ממציאי סיפורים, ואנחנו לא מבטיחי הבטחות, אנחנו יכולים לתת ללקוח את ה-the best, כל עוד הוא מבין את הערך, את העוצמה, ומקבל מאיתנו את אותו משפך, שפשוט בא להקל לו על החיים, לייעל לו את תהליך המחירה, ולקדם אותו למחירה איכותית. משפך שיווקי. עם 18 פעולות פרסום, פי 9 מעל הסטנדרט בשוק הנדלן הישראלי. הבמה השיווקית, לדעתי, הכי חזקה בישראל. חברים, המודל שלנו מאוד מאוד ברור. שיטת פסגה, בעצם אפיינו ונתנו מענה לכל סוגי הנכסים. יש לנו שלושה מסלולי מחירה. מסלול מגורים, מסלול השקעה ומסלול לנכסי פרימיום, נכסי יוקרה. והשמות שלהם זה Invest, Home ו-Luxury. המסלול הראשון, מסלול Invest. לכל מסלול אנחנו כמובן מקצים 18 פעולות פרסום, החל מהפעולות הקטנות ביותר לפעולות הגדולות ביותר. ובמסלול Invest זה בעצם כל הנכסים שמקבלים את הערך המוסף בכל מה שקשור לנכסים להשקעה, מאיתור משקיעים רלוונטיים, וכמובן נכסים למגורים, שזה נכסים למשפרי דיור שרוצים לעבור מארבעה לחמישה חדרים, נכסי יוקרה שזה וילות ופנטאוזים ומה לא, פשוט מענה מקיף שנותן ומאגד את כל שלבי המחירה מתחילת התהליך ועד למחירה הסופית, כדי שאתם תוכלו למכור בתכלס את הנכס. ואנחנו לא משוחדים פה? ממש לא משוחדים. לא משוחדים בכלל, אתם מוזמנים לבדוק, מוזמנים לראות, מוזמנים להתרשם ולהביא. בדרך אגב, אני חושב שאנחנו בין המנגנונים היחידים בישראל שבאמת מנגישים את המידע בשקיפות, בהתחייבות, הכל רשום. זה לא משהו שנאמר רק בתוך הפרזנטציה ללא כיסוי. אנחנו פשוט ממש מראים ללקוח צעד אחרי צעד מה הוא מקבל, ואחרי חתימת הבלעדיות אנחנו גם משתפים אותו ומסנחרנים אותו לאורך כל התהליך בכל מה שקורה, בתנועת הלקוחות, בפעולות הפרסום, בהצעות המחיר, אם יש שינויים שצריך לבצע בתוך תהליך המחירה, אם יש התגלה איזשהו בלי טבעי או לא טבעי בנכס, בין אם זה רטיבות, נזילות, בין אם צריך לתקן משהו, צריך להוסיף משהו, אנחנו יודעים לבוא ולשקף ולהגיד לבעל הנכס ולתאם איתו ציפיות לגבי התמחור, לגבי התהליך, ולשקף לו מה קורה בשוק ומה קורה בתוך התהליך של המחירה, כדי להוביל את תהליך המחירה. ויוסי, הרבה מאוד סקרנים, אני בטוח עכשיו, לשאול אותנו, אוקיי, הסברתם, 18 פעולות פרסום, שלושה מסלולי מחירה, אוקיי, מה השאלה הבאה בעצם? מה הם חמשת כללי הזהב, אוקיי? כדי להגיע לפסגה? אני חושב שאנשים רוצים בסוף לדעת איך זה עובד. נכון. הכי בסיסי שיכול להיות. רוצים את הג'וסי, כמו שאומרים. בדיוק, אז אתה יודע מה יוסי? איך זה עובד? איך זה עובד, יוסי? טוב, קודם כל זה מתחיל בפגישה אישית, אוקיי? פגישה אישית והתאמת מסלול המחירה. בסוף הסוכן בקצה שהוא מגיע לפרזנטציה, אז הוא צריך גם להכיר מן הסתם איך השיטה שלנו עובדת. אבל קודם כל, תאום פגישה, אוקיי? תאום פגישה דרך יד שתיים או דף נחיתה. ואז אנחנו עושים בעצם פרזנטציה שהיא מותמת בהתאם לנכס שמוצג למחירה, אם זה מסלול
אינבסט, כפי שאמרנו, שזה להשקעה, נכסים להשקעה, אם זה מסלול אום, שזה למשפרי דיור, או לקשרי, שזה נכסי פרימיום, אוקיי? שמה בעצם אנחנו עושים את ההתאמה באופן מדויק, וכך אנחנו יודעים מה הקהל יעד שלנו, אוקיי? ואיך אנחנו בעצם מתחילים לרוץ על הנכס. והקהל יעד זה בעצם האבטר. האבטר זה קהל היעד המדויק. לא הרבה מוכרים יודעים את זה, אבל בסוף אנחנו כמוכרים צריכים להבין שהפרסום שלנו, אגב, מוכר, צריך להבין את הפשט. הוא לא צריך להתעסק בזה, הוא לא צריך להיות איש מקצוע, הוא לא צריך להיות קופירייטר או משווק או עורך וידאו, אבל הוא צריך להבין שבסוף כשהוא מוכר נכס, הוא חייב לייצר אסטרטגיה, תוכנית עבודה עם מטרות, עם יעדים ברורים, והוא חייב לאפיין את קהל היעד העיקרי שהנכס פונה אליו ולזקק אותו ולהבין פחות או יותר את דווחי הגילאים וטיב האוכלוסייה ומה פחות או יותר היכולת התקציבית של אותה אוכלוסייה ומי הולך לגור ומה הולך לגור ולאיזה סוגי אוכלוסיות דתיים, חרדים, מגזרים שונים חייב להבין ולאפיין ועל בסיס זה אנחנו בונים את המשפח השיווקי שלנו על בסיס זה אנחנו בונים את הקמפיין על בסיס זה אנחנו בונים את המודעות, את מודעות הפרסום, את הכתיבה, את התוכן עצמו כדי לגעת ברגשות של אותו קהל, להיכנס לראש של אותו קהל, הנעליים של הלקוח, כדי להוביל אותו למצב שהוא לא רק סקרן. נכון. הוא גם מגיע רלוונטי, והוא גם מגיע לבקר בנכס. גם מגדילים את הפוטנציאל, לעשות את המאץ' הנכון, אל מול קהל היעד. אבל מעבר לפגישה והתאמת המסלול, יוסי, נכון. יש כל כך הרבה דברים. תיגע בהם. קודם כל בדיקות משפטיות ותכנוניות בנכס. וואו, אוקיי, זה שלב... תרם המחירה, זה שלב מאוד מאוד קריטי. סופר קריטי. הרבה אנשים רצים קדימה, בלי בכלל להבין, האם יש לי פה מגבלות משפטיות, האם יש לי חריגות בנייה, האם יש לי יתרי בנייה שהם בתוקף. עכשיו אנחנו בדיוק מנהלים תהליך, יוסי. נכון. ש... דוגמה חיה. דוגמה ממש. דוגמה הכי מובהקת שיכולה להיות, שיש לנו בעלת נכס שצריכה למכור את הנכס שלה באזור אחר, ופתאום היא מגלה שהנכס לא רשום על שמה. אין לה אישור זכויות על הבית. אישור זכויות, חברים, זה תעודת הזהות של הנכס. לא קשור שנייה עכשיו לנסח הטאבו, שזה רשום במינהל. לא ניגע בזה. אישור זכויות. כדי שהיא תוכל למכור, היא צריכה אישור זכויות שרשום על שמה. שהזכויות של הנכס בעצם הם עליה. כדי שהיא תוכל להעביר אותם למישהו אחר. עכשיו, הקונה הפוטנציאלי שלה, באמצעות האישור זכויות, יכול לקבל את המשכנתה. אחרת הוא לא יוכל לקבל מימון, ואז היא לא תוכל למכור. עכשיו, אותה לקוחה שצריכה למכור במקום אחר, היא כבר סגורה אצלנו על קנייה, היא רוצה לקנות. אבל היא מתמעמת בגלל הנושא של אישור הזכויות, ואז נכנסו החגים, והמלחמה, וכל הדברים שקרו מסביב. לכן, לפני שיוצאים למחירה, חברים, וחשוב שאיש המקצוע, זה הערך המוסף שלו, יכוון אתכם, יגיד לכם, טאבו תקין, נבדוק את הארנונה, נראה מה ההפרשים בגדלים, האם יש לנו פה מגבלות, האם יש יותר בנייה, זכויות בנייה, חריגות בנייה, מיסוי, לא משנה מה, אנחנו רוצים לקבל את המידע המקיף על הנכס, אישור זכויות, כל הדברים האלה, אנחנו צריכים להבין האם יש מוקשים ברמה המשפטית, ברמה התכנונית, כדי שהמחירה באמצע לא תיתקע. אף אחד לא רוצה להתחיל שיווק על הנכס, להשקיע כל כך הרבה משאבים, אנרגיה, זמן, ואז להגיע לאתגר הסופי שהעסקה נופלת לו עקב זה שהוא לא בירר שיש טאבו על הבית, או שיש איזה עיכול שכבר התיישן תוקפו, אבל הוא עדיין לא יכול בעצם להעביר זכויות מאחד לשני. מדויק. יש כל כך הרבה ניואנסים חשובים לכם, שפשוט אנחנו יודעים אותם. נכון, וואנס בעצם נפגשנו איתכם, עשינו את הפרזנטציה בנכס, הגענו, התאמנו את מסלול המחירה, עכשיו זה השלב להכין את הנכס למחירה, אז ברגע שאני מכין אותו, אני חייב לבדוק את הנכס ברמה המשפטית, ברמה התכנונית, אני חייב בתור איש מקצוע, דרך אגב, זה אחת מהחובות של המתווכים. מתווכים לא רק באים בכובע של אני משווק יותר חזק מכם, ואז אתה בעצם כמוכר אומר, רגע, אז בשביל מה אני נותן לו את הנכס? אם אני משווק ביד 2, אז הוא ישווק אותי גם בפייסבוק וגם בטיק טוק וגם באינסטגרם, ואני נמצא ביד 2, טוב, אז אני אפתח גם חשבונות שם. חברים, הערך המוסף של המתווך נעוץ הרבה מעבר לעובדה שהוא יוכל לשווק אתכם בצורה הרבה יותר טובה, גם תלוי בכלים, במנגנונים שהוא עובד איתם, אבל זה תלוי גם הרבה בנושא של האם יש לו ידע מקצועי וניסיון והבנה, והאם הוא מקושר לאנשי מקצוע, שמאים, יועצי משכנתא, עורכי דין,
בדק בית, you name it, לא משנה מה, כדי שהוא יוכל ממש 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 ליצור ולתת לכם מעטפת שלמה שתכסה את תהליך המחירה מתחילתו ועד סופו, ולכן השלב השני של בדיקות משפטיות ותכנוניות טרם תהליך המחירה, כמו שיוסי אמר, זה אחד הדברים מאוד, החשובים מאוד, מאוד, מאוד. ויש לנו פה עוד את השלב השלישי, הרביעי והחמישי, יוסי? ניגע בהם בקצרה, הערכת שווי ותמחור מדויק, זה אגב סעיף שהוא מאוד מאוד חשוב, אנשים שניגשים נופלים בסוף, בזה נופלים בזה, סוכן קצה שמגיע לנכס ולא יודע מה השווי המדויק של הבית, אתה יודע, מדויק לחתך לפה ולשם, אבל עדיין להבין בפרופורציה מה המספרים, אוקיי? אז חבר'ה, תהיו רציניים, תעשו את הבדיקות רקע, יש הרבה אתרים שמנגישים לכם היום את הנתונים האלה, אתר מדלן, רשות המיסים, נותנה לכם בעצם חתך מספרים של עסקאות שבוצעו באזור, ברחוב, בשכונה, שנת בנייה, על מנת באמת לייצר תמחור נכון, מדויק והוגן לנכס שאתם הולכים לשווק אותו. עכשיו, לפעמים, יוסי, אחד המוקשים של בעלי הנכסים, זה גם אם הם הבינו בסוף שהם צריכים להיצמד לרשות המיסים, צריכים להיצמד למדלן, והם לא יכולים להסתמך על יד שתיים, זה ההבנה איפה הם נופלים בתמחור עצמו. כלומר, באיזה מספר הם פחות או יותר, באיזה דווח הם. ולכן חשוב מאוד להבין, חברים, כלל אצבע. לכל אזור ואזור יש סוגי נכסים, יש מחיר למטר, יש נכסים דומים יותר, נכסים דומים פחות, יש דגמים. ולכן אנחנו צריכים להבין שיש דווח מחירים, שנכס כמו שלנו נמכר באזור. יש את הדווח העליון, יש את הדווח התחתון, יש את מה שבאמצע. סביר מאוד להניח, מה זה סביר? בסבירות גבוהה, שנכס שהושבח ושופץ נמכר בדווח העליון, מאותו דגם, ונכס עם דגם דומה, שכנראה הוא לא משופץ, עם מפרט טכני יותר דל, נמכר בדווח התחתון. ולכן אנחנו צריכים את נקודת המשווה, את המחיר הממוצע המשקף, שדווח באופן רשמי בפועל לרשות המיסים, בשביל לדעת איך לתמחר וליצור מחיר שיווק נכון, ומחיר סגירה נכון, שתוכלו לקדם את המחירה באופן יעיל, שלב סופר קריטי, ואז זה לוקח אותנו לשלב הרביעי. בניית אסטרטגיית מחירה ומשפך שיווקי עוצמתי ומדויק, כן, בהתאם לנכס. זה מאוד חשוב, ועשינו את העבודה בשבילכם בשיטת פסגה, בנינו לכם תוכנית שיווקית מטורפת עם מטרות וקהל יעד, ואת כל אפיקי הפרסום, חברים, אני אתן לכם רק על קצה המזלג, תמונות תדמית ואורך וידאו ועריכה מקצועית וסרטון תדמית ומודעות מודגשות בכל אתרי הנדלן המובילים בארץ ובעולם, שירות תאום אונליין נכס בקליק, אצלנו באתר של פסגות נכסים, ניתן לתאם נכסים גם בשעה 11 או 12 בלילה, כן כן כן, זה קורה, אפשר לעשות את זה מבלי להטריח את עצמכם להרים טלפון, כי בואו, אנחנו כל הכבוד, מעבר לשעה 9, אנחנו כבר לא נענה לכם, כנראה זה יקרה יום למחרת, ולוחות... לא במקרה שלנו עוד. חד משמעית, אנחנו זמינים 24/7, אבל בכל זאת אני בטוח שזה יקל עליכם כדי שתוכלו לפנות אלינו באופן דיגיטלי, ואז אנחנו נחזור אליכם תוך יום עסקים אחד בלבד וניתן מענה לפנייה. כמובן, קמפיין שיווק אורגני וממומן בכל הפלטפורמות, פייסבוק ואינסטגרם וטיק טוק, כדי שתוכלו להגיע לקהל ליעד הממוקד. עכשיו שימו לב חברים, כל קמפיין כזה בעלי נכסים הרי לא הכניסו וישלשלו את היד לתוך הכיס כדי להוציא אלפי שקלים לייצר קמפיין עם קהל יעד, ממוקד, עם סדרת מודעות מתחלפת. לכן חשוב שתבינו, הקמפיין השיווקי, הממומן והאורגני, ומעבר לשיתופים בקבוצות וכל הדברים שאתם רואים, זה חייב להיות ברמה גבוהה, עם קופי נכון, עם מידע מאוד מדויק ומזוקק שמדגיש את היתרונות והחוויה שהנכס שלכם נותן כדי ליצור בידול ואטרקטיביות בשוק. כמובן קולאז'ים ורילסים וסטורים וקמפיין שיווקי ודור טו דור ובית פתוח, וכמובן סיור וירטואלי 360 ממש כמו במציאות. וחברים, זה רק על קצה המזלג, אני מדבר איתכם על פעולות השיווק שאנחנו נותנים, זה ויותר עוד ועוד. ובשלב החמישי והמסכם, שזה
בעצם שלב, מן הסתם שעושה את הקלוז'ר לכל הנושא הזה, ליווי אישי וניהול מסע ומתן, שבעצם ליווי אישי זה לקחת את הלקוח בקצה, מהתחלת התהליך ועד סופו, דרך הזרמת לקוחות, שיקוף, סטטוס לקוחות, הצעות מחיר, וכמובן ניהול מסע ומתן סופי ברמה הכי גבוהה שאפשר. וזה סופר חשוב, הניהול מסע ומתן, יוסי. חשוב. אמרנו שזה מתחיל מהשיחה הראשונה. מתחיל מהשיחה הראשונה, בוודאי. כי דרך השיחה הראשונה, אתה יודע באיזה נקודות אתה יכול לגעת, באיזה נקודות אתה לא יכול לגעת, ובסוף המטרה שלך היא לסגור את העסקה בקצה, אבל שכולם מרוצים, אוקיי? שזה העניין. עכשיו, מיומנות של סוכן בתוך תהליך של מסע ומתן, אנחנו לא ניגע פה בזה עכשיו, בכל הנושא של המסע ומתן, של איך אנחנו עושים מסע ומתן. זה יהיה בפרקים הבאים. זה יהיה בפרקים הבאים, שזה, אתה יודע... בפרקים שיסגרו את העונה הראשונה של פסגת המומחים. אבל חשוב שהסוכן שמייצג את הנכס, ואנחנו יודעים להקצות את זה, זה יהיה סוכן שיש לו את המיומנות הכי גבוהה בניהול מסע ומתן מיטבי וגישור בין קונה לבין מוכר, לטובת התוצאה הסופית. חד משמעית, איזה פרק מטורף, כמה ערך מטורף, גיוס נכס בבלעדיות, והדובדבן שבקצפת, שיטת פסגה מבית פסגות נכסים, ונגענו בשלבי מחירה מאוד קריטיים ועיקריים, החל מפתיחת הדלת, נתנו דוגמאות, התייחסנו גם לרושם ראשוני, התייחסנו לכל שלבי גיוס הנכס בבלעדיות, תיקחו דף, תיקחו את, תרשמו לכם את הדברים. יש פה הרבה מידע מזוקק, שאלות נכונות כדי שתוכלו לדעת איך עושים את זה נכון. ואם אתם רוצים לקחת את זה שלב אחד קדימה ולהתמקצע בתוך תחום ולהרוויח עשרות אלפי שקלים, 2% פלוס מע"מ מכל עסקת מוכר וקונה, מוזמנים לחפש פסגות נכסים או פסגת המומחים, ספוטיפיי, גוגל, אנחנו נמצאים בכל הפלטפורמות וגם בפייסבוק. ויש לנו גם קהילה בוואטסאפ, נוכל להוסיף אתכם לשם, ואתם תוכלו לקבל מאיתנו את כל האינפורמציה והמידע, כדי להפוך אתכם למקצועיים והמוכשרים ביותר בתוך התחום, כדי שתוך 3 חודשים תוכלו להקים עסק משגשג ומצליח. אז חברים, לכו, תעשו את זה, תנו בראש, חן בן חמו, פסגת המומחים, פסגות נכסים. היה לי לעונג. יוסי אסף אלול. נהניתי מאוד, ללא ספק, שמחתי, וכמובן אנחנו נתראה גם בפרקים הבאים, לעוד ים של תוכן איכותי. יאללה, ביי. ביי, ביי.